נקרא ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב, חלק א', תורה קי"ב. התורה קוראים לצוהר תעשה לתיבה. ולמה תחלנה מלמעלה ופתח התיבה בצדה תשים תחתיים שניים ושלישיים תעשה. אז זה ציטוט של, שזה ציטוט מפרשת נוח, שאלוהים אמר לנוח, צוהר תעשה לך, תעשה תיבת נוח ותעשה לצוהר. אז רבי נחמן כותב ככה, רבי נחמן אומר, הנה ידוע כי סביב רשעים מתהלכון. יש פסוק שאומר שהרשעים מסתובבים מסביב. מה זה אומר? כי הסיטרא אחרא מסבבת את הקדושה. מה זאת אומרת הסיטרא אחרא מסבבת את הקדושה? הטומאה מסתובבת סביב הקדושה. זאת אומרת, זה כמו נגיד יש לך פרי, שמסביב לפרי יש לך קליפות. שזה בעצם אומר שהבן אדם, לפני שהוא מגיע לנקודה הפנימית, יש לו הרבה מסכים והרבה מחיצות שהוא צריך לעבור אותם. זה נקרא שהרשעים מסתובבים סביב הקדושה. יש לזה האמת מלא משמעויות, כן? לדוגמה, יש אנשים שהולכים סחור סחור, ויש אנשים שמגיעים לפואנטה, לדוגמה. או נגיד שבן אדם יש לו הרבה קליפות חסכים, וזה, והוא צריך למצוא את הנקודה הפנימית שבו. הרבה אי-הבנה, ואתה צריך לחפור ולחפור ולחפור, עד שתמצא את הנקודה האמיתית שבדבר, לדוגמה. או נגיד שיש לך מניעות, אתה רוצה לעשות איזה משהו טוב, ואז יש לך הרבה קשיים לפני שאתה עושה אותו. כאילו יש לך, הקשיים הם כאילו מחיצות לפני המטרה, זה כאילו הם מסובבים, הם שומרים שלא תוכל להתקרב לקדושה, אז הם עומדים מסביב. כי את זה, לעומת זה עשה. כי כמו שיש כאילו קדושה, יש טומאה, וכמה שהחיים טובים, החיים יכולים להיות רעים, ואחד נגד השני. ובפרט, מי שכבר נמשך אחר עבירות, חס ושלום, ונמשך אחר הסיטרא אחרא, ושם במקומו, חס ושלום, והם מסבבים אותו מכל צד. רבי נחמן אומר, בפרט, נגיד לדוגמה, ילד קטן, הרבה יותר קל להפוך אותו לנורמלי. להמכות לא השתגע. אבל אם אתה כבר הפכת להיות מבוגר וכבר השתגעת, אז הרבה יותר קל, הרבה יותר קשה להפוך אותך לנורמלי, כי כבר נדפק לך המוח. רבי נחמן אומר פה, שבן אדם שכבר עשה הרבה עבירות, זאת אומרת שהוא כבר, המוח הוא כבר, הוא רגיל הרבה שנים לחשוב בצורה שגויה, אז הוא הרבה יותר קשה לו עכשיו לחשוב נכון. כי אם אתה עוד לא התרגלת, כי אם אתה כאילו לוח חלק, זה הפירוש הנכון, בסדר. אבל אם אתה כאילו כבר שקוע בתפיסה המעוותת של המציאות, אז עכשיו קשה להוציא אותך מזה. והם מסבבים אותו מכל צד. זה ממש כאילו כמו שתופסים בן אדם, קושרים אותו בחליפת משוגעים והוא לא יכול לזוז. ממש ככה הוא ממשיל את הכוחות שמתגברים על האדם. וכאשר יעורר רוחו לשוב אל השם, קשה לו מאוד להתפלל ולדבר דיבורים לפני השם, כי הם מסבבים אותו מכל צד, לכל אחד לפי לנו כנל. רבי נחמן אומר, שכאשר בן אדם רוצה להתקרב לאלוהים, זאת אומרת, הוא אומר, מעכשיו אני רוצה להבין שהכל אחד, אני רוצה, לא יודע, כל אחד לפי מה שמבין מה זה נקרא להתקרב לאלוהים, אז מה שבעצם קורה, שכפי כמה שהוא היה בן אדם הזה בתפיסה יותר מעוותת, ככה בעצם יותר קשה לו. כאילו זה לא שכולם בבת אחת יכולים להיכנס לשכל הנכון. ככל שאתה יותר טיפש, כך יהיה לך יותר קשה להיות נורמלי. ורבי נחמן פה אמר להתפלל ולדבר דיבורים. להתפלל זה אנלוגיה ללהתחבר לאלוהים. כי רבי נחמן אומר, תפילה פירושו דבקות. מה זה תפילה? תפילה זה לא אתה מדבר, מה אתה מדבר? הכוונה היא שאתה בחוויה שלך תתחבר לבורא, זה נקרא תפילה. אז רבי נחמן אומר, שאתה רוצה לדבר לאלוהים, אז מסובבים אותך, לא נותנים לך, כאילו מפריעים לך לדבר עם אלוהים. כמו בן אדם נגיד שבא לדבר עם אלוהים, ופתאום המוח שלו מתחיל לברוח. אז או באנלוגיה לנו, בן אדם מבין, מה זה נקרא אלוהים? אלוהים זה בעצם האחדות של המציאות. להבין שהכל אחד זה בעצם נקרא להתחבר לאלוהים. עכשיו, בן אדם אומר, אני רוצה להתחבר לאלוהים, אני רוצה להבין שהכל אחד, אז פתאום יש לו 10,000 סיבות למה לא הכל אחד. נגיד בתחום, בן אדם מפחד שיפטרו אותו מהעבודה. עכשיו הוא מבין שמצד אלוהים אין הבדל אם יפטרו אותך או לא, כי זה אחד, כי טוב ורע זה אחד. אבל מה לעשות שהמוח שלו אומר לו לא, אבל זה לא אחד, והוא מביא לו רשימה ארוכה למה זה לא אחד. או נגיד הנושא נגיד של זוגיות או בריאות או כל דבר אחר. שבן אדם בראש שלו מבין שמצד האמת הוא לא אמור להיות תלוי בסיבה החיצונית, כי זה אמור לבוא מתוכו, כי זה הכל אחד. אבל יש לו רשימה ארוכה של סיבות למה להיות בנפרדות. וככל שהמוח שלו יותר מעוות, אז יותר קשה לו להתחבר להבנה של האחדות. ומחמת שאי אפשר לו להוציא דיבור לפני אלוהים בדחילו ורחימו ובחיות כראוי,
ולכן כל הדיבורים והתפילות שהוא מדבר לא יוכלו לבקוע מחיצות המסכים המבדילים לעלות למעלה ונשארים למטה תחת המסכים, תחת המסכים. רבי נחמן אומר, עכשיו ברגע שבן אדם יש לו פגם במחשבה שלו, שמשהו אצלו הוא לא תופה, הוא לא קלט את העניין בדיוק, אז כל המאמצים שהוא משקיע זה כמו לטחון מים. זאת אומרת, זה לפעמים בן אדם מרגיש שהוא מתאמץ, מתאמץ, מתאמץ ולא מצליח לו כלום. הוא מת, הוא כאילו נגיד לדוגמה, זה נכון לגבי כל נושא, נגיד ניקח נגיד אהבה עצמית, חשיבה חיובית, לא משנה איזה נושא, בן אדם מנסה לחשוב בחשיבה חיובית, מנסה לאהוב את עצמו, מנסה להיות אמיתי, לא משנה, והוא מנסה, מנסה ומנסה ולא מצליח. אין, לא עובד לו. למה? כי יש פואנטה שהוא מפספס אותה. יש משהו שהוא מפספס, וזה רבי נחמן מביא באנלוגיה, שזה פה בן אדם נגיד שמתפלל והתפילה לא עולה למעלה, כאילו יש מסך שלא נותן לתפילה לעלות למעלה, שזה בעצם אומר שיש דבר שמונע ממך להגיע למטרה שלך, כאילו אלוהים זה המטרה הסופית, אלוהים זה להרגיש טוב, להתחבר לאלוהים פירושו להרגיש טוב, אתה מנסה להרגיש טוב, אבל יש רשעים שמסובבים אותך, הם מונעים ממך, כאילו אלוהים נגיד זה שם, הם מסובבים אותך. הרשעים זה בעצם כל הדברים שגורמים לך לא להרגיש טוב, זה נקרא רשעים. אלוהים הוא טוב. מה זה בפועל? בפועל מחשבות בעיקר. מחשבות, מה גורם לבן אדם להרגיש טוב? לא, מחשבות שיש לך בראש, מה אכפת לך בסביבה? שהם עושים את ה... מה מונע מהאדם להיות מאושר? כן, מונעים מהם את הטוב? אז מה מונע מהם את הטוב חוץ ממחשבות? שום דבר, רק מחשבות. בן אדם חולה, גוסס, טוב לו או רע לו? תלוי, מה הוא חושב? אם הוא רוצה את זה, זה טוב לו, אם הוא לא רוצה את זה, רע לו. בן אדם לבד, טוב לו או רע לו? תלוי, מה הוא רוצה? אלוהים נגיד לבד, זה טוב לו. תלוי, מה? זה תלוי במחשבות. אני לבד ולא טוב. אוקיי. סתם, דוגמה, לא... בסדר. לא רק את, רוב האנשים בעולם. רוב האנשים לבד ולא טוב להם. גם לא תמיד טוב להם בזוגיות, אבל... ואז אני אומרת, רגע, אז למה אני שם? בסדר? למה את שם איפה? במקום שרה? אם אדם רוצה מאוד זוגיות, תוכן. מה רוצה זוגיות? רוצה, משתדל, תמיד זה. לא קורה, למה? אז את רוצה לדעת את האמת למה? כי אלוהים אוהב אותך. כי אם... אני אסביר לך למה. זה בדיוק מה שאתמול למדנו בליקוטי מוהר"ן, שבן אדם מנסה להתקרב לאלוהים ואז יש לו מניעות. אני אסביר לך למה. כי אם אלוהים היה שונא אותך, הוא אומר יאללה בוא נפרגן לה איזה זוגיות טובה, ואז היא תתקע עם הזוגיות הטובה ותהיה מאושרת בזכות הזוגיות הטובה. לכן, מה שאת באמת רוצה זה כמו ילד... מה? מה רבינו? אז זה מה שאני מסביר. אוקיי. בדיוק בשביל זה אני מסביר. זה כמו נגיד ילד שאומר לאבא שלו, אבא אני רוצה את זה ואת זה, והאבא יודע מה הילד באמת רוצה, רק הילד לא מסוגל להסביר, הילד לא מבין מה הוא רוצה. ואבא אומר, אני אתן לך את מה שאני מבין שאתה רוצה, מה שבאמת טוב לך, כי הילד לא תמיד מבין מה טוב לו. עכשיו, בן אדם שאומר, אני מת שתהיה לי זוגיות טובה, הוא לא באמת מבין מה הוא רוצה. כי למה? אני מסיבה פשוטה. כל אחד רוצה להרגיש טוב, אנחנו מסכימים על זה? כן. יפה. עכשיו, מצד האמת, ברמה התיאורטית, בן אדם יכול להרגיש טוב בכל מקרה, עם זוגיות או בלי זוגיות. נכון. אלא מה, שהאדם מיואש. בן אדם לא מאמין שהוא אומר, נכון שאפשר להרגיש טוב גם בלי זוגיות, אבל הוא לא מאמין שהוא יכול להרגיש את אותו טוב של הזוגיות בלי הזוגיות. כשאני אומר שאפשר להרגיש טוב גם בלי זוגיות, אני לא מתכוון לצאת ידי חובה, אני מתכוון לומר, כמה שטוב לך בזוגיות, אתה יכול להרגיש יותר טוב מזה לבד. שלא יחסר לך שום דבר, שיהיה לך כל כך טוב שלא תרצה בכלל זוגיות. כמו בן אדם שהוא כל כך סבא שהוא לא רוצה אוכל, אלא מה? שאדם לא מאמין, האדם הוא קטן אמונה. הוא לא מאמין שהוא באמת יכול להרגיש כל כך טוב בלי זוגיות, בלי כסף, בלי זה, בלי, לא מאמין. אז מה אלוהים עושה שהוא מרחם עליו? אז אלוהים נותן לו איסורים. מה זה איסורים? לוקח לו את הבריאות, לוקח לו את הפרנסה, לוקח לו את הזוגיות, לוקח לו את המצב רוח. למה? כדי שהאדם יקבל שכל ויקלוט שהוא חייב להביא את עצמו למצב שהאושר צריך לברוא מבפנים. מה מניע את האדם לחפש אושר פנימי? רק כאשר הוא לא מצליח למצוא חיקויים זולים. זאת אומרת, האדם זה כמו אתה הולך בשוק ויש זייפנים. ואם אתה קונה דברים מזויפים וזה מתקלקל לך, אז אתה אומר, טוב, אני חייב לקנות את המקורי, כי כל הזיופים לא עובדים. זאת אומרת, הרעיון הוא שאהבה זוגית זה זיוף. זה לא הרעיון האמיתי. זה זיוף, כי מצד האמת, אתה אמור לחוות אהבה אינסופית כלפי כל דבר בעולם. תדמני את האדם הכי אהוב בעולם, את הבן היחיד שלך, אהוב חייך, תדמני אותו הכי אהבה בעולם. עכשיו תדמני את האדם שאת הכי שונאת בעולם, השנאה הכי רעה בעולם, את צריכה לאהוב אותם אותו דבר. זה האמת, זה האמת.
עכשיו, האדם שאין לו מושג איך להגיע לזה, אז הוא מסתפק בתחליפים זולים. הוא אומר, טוב, אני אחפש מישהו לאהוב אותו. אבל אתה לא אמור לאהוב אותו, אתה אמור לאהוב את הכל יותר ממה שאתה אוהב אותו. זאת האמת. כי אלוהים, לדוגמה, אוהב את הכל באותו מידה, כי הכל זה הוא. ובן אדם אמור לחוות את המציאות כמו אלוהים. אתה אמור לאהוב את המציאות כמו שאלוהים אוהב אותה. כמו שהמציאות אוהבת את עצמה, שהיא מכילה את הכל, אתה אמור להכיל את הכל, באחדות מוחלטת. עכשיו, התחליף הזול של זה, זה כמו, טוב, יאללה, קח אלכוהול מזויף, קח זה, ואז זה גם יכול לדפוק אותך. נגיד, בוא נגיד שמוכרים לך סמים מזויפים, אז בתוך הסמים מוצאים לך רעל. עכשיו, למה זה רעל? למה זוגיות יש בזה? למה זה כמו למכור לך סמים מזויפים, שעוד יש בזה לפעמים רעל עכברים, שזה עוד הורג אותך? כי הזוגיות דופקת לך את המוח. עכשיו, זה לא דווקא זוגיות, זה כל דבר שגורם לבן אדם ליהנות, זה דופק לו את המוח. גם בורקס דופק את המוח, טיול לחול דופק את המוח, כל דבר דופק את המוח. למה? כי זה בטעות גורם לך לחשוב שהטוב שלך תלוי בדבר הזה. זה הבעיה. הבעיה לא בזוגיות, אתה יכול להיות בריא וזה יהיה בסדר. אתה יכול להיות עם כסף וזה יהיה בסדר, אתה יכול להיות בזוגיות וזה יהיה בסדר. השאלה היא, האם הזוגיות גרמה לך לשכוח שאתה אמור להרגיש טוב גם בלי זוגיות? אז למה לא כל האנשים מתרחים לאנדב? למה לא כל האנשים? מתרחים לאנדב, בכיף. גם אלה שבזוגיות רע להם, כולם רע להם. אני לא אמר שטוב להם, אבל למה כולם שאתם שואפים? למה הם שואפים? כן, זוגיות, כן, יופי. כי הם מיואשים, כי הם מיואשים. זה כמו בן אדם שיכול להיות מנכ״ל, זה כמו בן אדם שיכול להיות ביל גייטס. יש בן אדם שיכול להיות ביל גייטס, להרוויח תוך שנה מיליארד דולר, אבל במקום לחפש עבודה במיליארד דולר, הוא מחפש עבודה באלף שקל. זה, הם לא מאמינים שהם יכולים, פשוט. הם מיואשים. ויש גם את אלה שנבד שהם מיואשים. גם נכון. כולם מיואשים. לא משנה, מדבר על העיקרון. האדם... אז למה אלוהים יותר אוהב את אלה שהם לבד? מי אמר שהוא אוהב יותר את אלה שלבד? אמרת שהוא עושה... לא, הוא אוהב אותך, לכן הוא עושה שתהיה לבד, כדי שתקבל שכל שתחפש את הדבר האמיתי. כי הוא לא רוצה שיהיה לך חיקויים זולים. זה כמו נגיד שילד משחק באיזה חיקוי, ואז לוקחים לו את החיקוי שיבוא מתוכו. זה הרעיון. בן אדם, כל אחד... נכון, ואיך הוא יבין את זה? ירביצו לו מספיק, בסוף הוא יבין את זה. רבי נחמן אומר, המשוגע, איך הופכים אותו לנורמלי? מתחילים להרביץ לו עד שהוא יקבל שכל, אין מה לעשות. העניין הוא כזה, האדם, כל אחד ואחד שיושב פה, בן אדם שואל, מי אני? מי אני? הרבה אנשים שואלים, מי אני? מי אני? מי את? מי את? מי אתה? בן אדם ששואל, מי אני? מי זה אני? אני זה בעצם אלוהים. אתם מבינים את הנושא הזה? כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא בעצם צריך להתכוון לאלוהים ששם את עצמו בתוך נשמה שנמצאת בתוך גוף. זה נקרא אני. כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא צריך להתכוון לאלוהים שנמצא בתוך נשמה, שנמצא בתוך גוף. עכשיו, הבן אדם, מבחינת הפוטנציאל האישי שלו, יכול להיות בשלמות כמו של אלוהים. אבל בגלל שאדם הוא טיפש, אז הוא לא משתמש בפוטנציאל שלו, ולכן מה שאלוהים עושה, דרך אגב, כשאלוהים מעניש בן אדם, או שאלוהים עושה לך משהו, מי זה אלוהים? זה את. האני האמיתי שלך זה אלוהים. אלוהים זה לא מישהו זר, זה האני האמיתי שלך. זאת אומרת, הבנת את הנושא, למה בעצם קשה לבן אדם למצוא זוגיות? דרך אגב, הקושי למצוא זוגיות הוא נכון לגבי כל קושי בחיים להגיע לאושר. בן אדם שמחפש פרנסה והוא לא מצליח, בן אדם שמחפש להיות מאושר ולא מצליח, בן אדם שמנסה לרדת במשקל ולא מצליח, בן אדם שמנסה להיות שמח ולא מצליח. כל דבר שאתה מנסה ואתה לא מצליח, אמור ללמד אותך שאתה אמור להיות מאושר גם בלי זה. כן, אבל השאלה, וזה כאן זה התפיסה, למה אני איתך בעולם הזה? עד כאן כדי ליהנות. לא נראה. ואם לא, תראי, זה או כדי ליהנות או כדי לסבול, נכון? גם אני חושב שזה לא נראה ככה, אבל שאלת למה, זאת התשובה. אני אומר, יש עובדות שאתה מסתכל, אתה רואה את כל האנשים מסביב, וכמה אתה רואה את האנשים נהנים. תכלס, כל הזמן מתלוננים, כל הזמן... כולם סובלים כל הזמן, גם אלה שהם נהנים, גם הם סובלים. הוא אף פעם לא נהנה באמת. ואם אתה בזוגיות טובה, שמתאימה לך לבד? אתה מפחד לאבד אותה. נכון, אני אומר את זה. אבל זה לא... כי את מיואשת. לא, לא משנה אם תהיה בזוגיות או לא. משנה האם אתה מבין שתמיד טוב לך? כן או לא? האם אתה תלוי בזוגיות הזאת? כן או לא? זה השאלה. לא משנה אם אתה בזוגיות או לא. אתה רוצה להיות בזוגיות, תהיה. אתה לא רוצה, אל תהיה. זה לא משנה. השאלה היא, זה האם אתה שומר על האותנטיות שלך. אלוהים נשאר אותו אלוהים לפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם. השאלה היא, זה האם אתה מסוגל לשמור על השלמות הרגשית שלך עם זוגיות או בלי זוגיות. זאת השאלה. יש לי שאלה.
בסדר גמור, אנחנו לא נגד. בן אדם שרוצה לסבול, יש לו בחירה חופשית לסבול. באמת. זה לא כזה פשוט אם הוא רוצה זוגיות, אז יש לו, אבל הוא לא רוצה את זה. לא, אני מדבר על הרצון לזוגיות. אם יש לך זוגיות או אין לך, זה לא תלוי בך בכלל. אני מדבר, אתה יכול לחשוב שזה תלוי בך, תחשוב. לא, אני מדבר על הרצון לזוגיות. אם יש לך זוגיות או אין לך, זה לא תלוי בך בכלל. אני מדבר, אתה יכול לחשוב שזה תלוי בך, תחשוב. יש לך בחירה לחשוב שזה תלוי בך. אני מדבר על הבחירה ברצון לזוגיות. זה כמו שהבן אמרים לו, תקשיב, אתה יכול להיות ראש הממשלה, הוא אומר לו, לא, אני רוצה לנקות ההשפעה. יש לך בחירה, זכותך, נקה את ההשפעה. אבל אתה לא חייב, אתה יכול להיות ראש הממשלה. עכשיו, גם את, שאת אומרת, אני רוצה דווקא זוגיות, זה בגלל שאת מיואשת. כי אם עכשיו אלוהים היה אומר לך, תקשיבי, כל מה שרצית אי פעם אני אתן לך בלי זוגיות, אז היית אומרת, טוב, תן לי. מה את צריכה? דווקא שמישהו יעמוד לידך, זה העניין. למה? יש שתי אפשרויות, או שאת משוגעת, אה? מה אמרתי? ייתנו לך את הכל, יעשו עסקת חבילה שיש לך כל מה שאי פעם רצית, כל מה שאי פעם תרצי, כל מה שאי פעם מישהו רצה, ייתנו לך. ייתנו לך משהו שיספק אותך. לא, זוגיות זה טריגר. אבל מה אני כבר יכולה לרצות בתור בן אדם? בוא נחשוב. מאוד פשוט. בוא, לאן אפשר לקחת? אני אענה לך. כסף, אהבה, זוגיות. שאל, אני אענה לך. מאוד פשוט. את יכולה לרצות להגיע למצב שבו לא תרצי. למה? מה יש? כל דבר שבעולם לא ישרת אותך, כי אם את עדיין רוצה, זה לא נתן לך. אדם נולד עם רצון. נכון. אז הדבר הגדול ביותר שאת יכולה להשיג זה לבטל את הרצון. לחוות... את מסוגלת לבטל את הרצון של עצמך? בהכל? יפה. אז זה מה שאת יכולה להשיג. העניין הוא פשוט. הדבר הגדול ביותר שאת יכולה להשיג זה להיות אלוהים. רבי נחמן כותב, מתחייב, אומר, שלמות? רבי נחמן כותב ככה, הוא כותב... רבי נחמן כותב, איפה הוא כותב את זה? הוא כותב, שלמות יש רק להשם יתברך. ובלעדיו כל הדברים חסרים. ומי שנכלל בו, הוא יש לו שלמות. הנה, תסתכלו את הטקסט. וכן, בתורה כ"א, הוא כותב, וכן, אין שלמות רק להשם יתברך. רבי נחמן אומר, אתה רוצה שלמות, אתה רוצה חיים מושלמים, רק אלוהים יש לו שלמות. אתה לא יהיה לך שלמות אף פעם. וחוץ ממנו כולם חסרים. לא משנה מה. לא, תהיה בגן עדן לידו. למה יש לך חיסרון? כי אתה לא אלוהים. אבל רבי נחמן אומר, ומישהו נכלל בו, אבל אם אתה תיכלל באלוהים, גם יהיה לך שלמות. מה זה אומר? אם אתה תהפוך להיות אלוהים, יהיה לך שלמות. איך אני אהפוך להיות אלוהים? מה זה אומר? אז רבי נחמן הסביר. רבי נחמן אומר, ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, הוא על ידי הדעת אותו יתברך. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה להפוך להיות אלוהים, שזה אף אחד לא מאמין שזה אפשרי, כן, אבל רבי נחמן כותב. אם אתה רוצה להפוך להיות אלוהים, זה על ידי הדעת אותו יתברך. כמו שאמר החכם, אילו הדתי ואיטיב. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, אם תבין פעם אחת מה זה אלוהים, תהפוך להיות אלוהים. רבי נחמן אומר, תקשיב, שב, לך, שב עם עצמך, סגור את החדר, שאל עצמך מה זה אלוהים. אם פעם אחת תבין בשכל שלך מה זה אלוהים, תהפוך להיות אלוהים. ואני אסביר לכם למה, כי מצד אמת אתה כבר אלוהים, אתה רק לא מבין את זה. ואם תבין מה זה אלוהים, אז תבין שאתה כבר אלוהים, אז תחווה את האלוהות. ורבי נחמן אומר, כי עיקר האדם הוא השכל, ועל כן במקום שחושב השכל, שם כל האדם. וכשיודע ומשיג בידיעת השם יתברך, הוא שם ממש, וכל מה שיודע יותר, הוא נכלל יותר בשורש, לנו בו יתברך. ועכשיו רבי נחמן אומר, וכל החסרונות שיש לאדם, הן פרנסה, או בנים, או בריאות הגוף, וכל שאר החסרונות, הכל הוא בחסרון הדעת. רבי נחמן אומר, אם חסר לך פרנסה, זה בגלל שחסר לך שכל. אם אין לך בנים, או שיש לך בעיות מהבנים שלך, זה בגלל שאין לך שכל. אם אתה חולה, הבעיה שלך היא לא בגוף, הבעיה שלך היא בשכל. וכל שאר החסרונות, אם חסר לך זוגיות, זה בגלל שאתה טיפש. אם חסר לך בריאות, זה בגלל שאתה טיפש. אם מישהו אונס אותך וזה מפריע לך, זה בגלל שאתה טיפש. אם שדדו אותך, זה קשר לך, בגלל שאתה טיפש. הכל מתחיל ונגמר בטיפשות שלך. ורבי נחמן אומר, ואף שיש חסרים לגמרי מהדעת, ועם כל זה יש להם כל טוב, רבי נחמן אומר, רגע, אבל יש אנשים שאין להם שכל, והנה, תראה, יש להם הרבה דברים טובים. רבי נחמן אומר, באמת, כל מה שיש להם אינו כלום. רבי נחמן אומר, כל מה שיש להם זה לא נקרא, זה בכלל אין להם שום דבר. בכלל לא נקרא שיש להם. וכן להפך, השלם בדעת, מי שיש לו דעת, שיש לו חיסרון, באמת החיסרון אינו כלום. כמו שאמרו, דעת קנית מה חסרת. ועם דעת חסרת מה קנית, כי עיקר החיסרון השלמות תלוי בדעת. רבי נחמן אומר, לגבי שידוכים, הדעת משדך את כל השידוכים. ומי שלא מצליח למצוא את השידוך שלו, את הזיווג שלו, צריך ללכת לבר דעת. אתה צריך ללכת לבן אדם חכם,
שיעזור לך למצוא את השידוך. למה? ועכשיו אני אסביר את זה ברמה הפרקטית. עכשיו נהיה פרקטיים על מי שכן רוצה למצוא זוגיות בפועל. הפרקטיקה מאוד פשוטה. זוגיות זה בעצם אינטראקציה בין שני בני אדם. עכשיו, כשאני אומר איך למצוא זוגיות, זה לאו דווקא איך להכיר, איך להכיר מישהו. כשאני אומר איך למצוא זוגיות, זה גם בן אדם שנמצא בתוך זוגיות, ואומר איך אני יכול לשפר את הזוגיות. זה גם נקרא איך למצוא זוגיות, איך למצוא זוגיות יותר טובה. זה אותו שכל. וכשאני אומר איך למצוא זוגיות, זה גם בכלל בחיים, בן אדם נגיד עובד, והוא שואל איך אני יכול לשפר את המקום עבודה שלי. זה איך למצוא זוגיות יותר טובה בינך לבין העבודה. עכשיו, מה המהות של זוגיות? זוגיות זה בעצם אינטראקציה בין שני כוחות, זה נקרא זוגיות. כל שני כוחות שנמצאים באינטראקציה, יש ביניהם מערכת יחסים זוגית. האש והמים זה מערכת יחסים זוגית. אם הם מקווננים בצורה נכונה, הם יכולים להיות אחד על השני, כמו במזרקה. אבל אם הם לא מקווננים בדיוק, אז הם שורפים אחד את השני, אחד הורג את השני, באש ובמים. עכשיו, בן אדם נגיד שלא נמצא בכלל בזוגיות, והוא מנסה ליצור זוגיות, מה זה זוגיות טובה? זוגיות זה אינטראקציה בין שני בני אדם, שמתפתחת לאט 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 לאהבה ורומנטיקה ומשפחה וילדים וכו' וכו'. זה בעצם כאילו, זה הגדלה של זאת אומרת, יש שתי ישויות שונות שיש ביניהם אינטראקציה, וככל שהאינטראקציה משתפרת, ככה בעצם הזוגיות הופכת להיות יותר טובה. זה בעצם הרעיון של זוגיות. ומה הסיבה שאין לאנשים זוגיות? מה הסיבה שזוגיות לא טובה? מה הסיבה שאנשים לא מסתדרים עם עצמם עם המציאות? מה הסיבה? בגלל שאין להם שכל. למה? מה זה קשור לשכל? וגם יכול להיות דוקטור, וגם לא להסתדר. מה הקשור? כשאני מדבר על שכל, הכוונה שכל באינטראקציה אנושית. בסופו של דבר, כדי לאהוב מישהו, כדי שאתה אוהב את עצמך, הרי בסופו של דבר, מה זה זוגיות? שאתה אוהב מישהו והוא אוהב אותך, ואתה גם אוהב את עצמך, והוא אוהב את עצמו, ושניכם אוהבים אחד את השני, ואתה זוגיות. נכון? זה הרי זוגיות. בעצם העניין זה האינטראקציה האנושית. עכשיו, אינטראקציה אנושית טובה נובעת מהבנת האדם את עצמו. בן אדם שלא מבין את עצמו, לא מכיר את עצמו, לא אוהב את עצמו מספיק. אז במקסימום שהוא יכול למצוא זה מישהו אומלל כמותו, ואז הם ממללים אחד את השני. זה במקסימום שהוא יכול להשיג. מלך, מבחינה סטטיסטית, ימצא מלכה. בן מלך, בן של המלך, מבחינה סטטיסטית, בן בת של מלכה. עכשיו, העובד דואר, מבחינה סטטיסטית, ימצא עובדת באותו רמה שלו. ככה זה סטטיסטיקה. זאת אומרת, ככל שאתה יותר אוהב את עצמך, הסיכוי שאתה תמצא מישהו שאוהב את עצמו יותר, ואז כנראה שהוא אוהב אותך יותר, ואז במילה יהיה לכם זוגיות יותר טובה. הרעיון הוא שהחוסר זוגיות של האדם, או שהוא לא מוצא זוגיות, או שהוא... כי מה זה גם לא מוצא זוגיות? כי הוא יכול לצאת לדייטים וכאלה ולא להסתדר. למה? כי הוא לא הצליח לפתח אינטראקציה איכותית עם האדם שמולו. לא הצליח, כי הוא משעמם אותו. מה, למה מישהו משעמם אותך? כי מצד אמת, החיים שלך משעממים. החיים שלך משעמם רצח, אז אתה בדייט, ואז גם הוא משעמם אותך. כמו שאמרו הפילוסים, משעמם לי. פרשת והשתעממו. זה אותו העניין. עכשיו, אם האדם זה אדם שמלא מלא בדברים בתוכו והחיים שלו טובים והוא אוהב את עצמו וכו' וכו' וכו', אז מבחינה סטטיסטית, הסתברותית, ההיגיון, אתה תתקל בישויות שדומות לך, הסתברותית, סטטיסטית, אז כנראה סטטיסטית גם אתה תפתח איזו אינטראקציה איתה. ולכן רבי נחמן אומר שהקושי למצוא את השידוך זה בגלל שאין לך דעת. רבי נחמן אומר כי מה זה זוגיות? זוגיות זה לחבר גבר ואישה, שזה כביכול מייצג הפכים. למה אנשים כל כך רוצים זוגיות? מתי, לפי הסיפור התנכי, מה המהות של הזוגיות? כשאדם הראשון לא אכל מעץ הדעת, כשהוא לא אכל מעץ הדעת, טוב ורע, תתרכזו טוב טוב. כשאדם הראשון לא אכל מעץ הדעת טוב ורע, דהיינו שהוא לא אמר זה טוב וזה רע, דהיינו שהיה לו טוב באמת, מבחינתו הוא ואשתו זה לא היה הבדל. ברגע שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, ברגע שהוא אמר זה טוב וזה רע, הוא הפך להיות אומלל, ואז הוא התבייש מאשתו. זאת אומרת, ההפרדה שהוא עשה בשכל בינו לבין אשתו, כל הקונספט הזה, כל הקטע של הזוגיות, זה בגלל שאתה כאילו רוצה שמישהו ישלים אותך. למה? כי אתה מרגיש שחסר לך משהו, אתה צריך לשלים אותך. אם היית חווה שלמות, אם היית חווה שכל המציאות זה אתה, באמת חווה את זה, לא באגדה, לא כי סיפרו לך, אתה באמת מרגיש את זה. אחדות אמיתית, אז אתה, אם יש לך דעת שאתה מבין שזה באמת ככה, אז אתה חווה את זה. אם אתה חווה את זה, אז אתה לא, מה, אני צריך ש... מה זה זוגיות מצד האמת? שאנשים מחפשים זוגיות.
מה, בוא נניח לדוגמה שבן אדם יגיד, אני מאושר כאשר יש לידי זבוב. זה הגיוני? מה קשור זבוב? מה שונה בן אדם מזבוב? בן אדם אומר, אני אהיה מאושר אם הוא יהיה לידי. מה ההבדל? לא, כי הוא מדבר איתי. בסופו של דבר, התחושת האהבה זה משהו שנובע מתוך האדם, בסופו של דבר. אבל זה נכון שכשמישהו מפרגן לך, אתה אוהב את עצמך יותר. כשאתה נותן למישהו, אתה אוהב את עצמך יותר. אבל בסופו של דבר זה תהליכים שמתרחשים בתוכך. והעניין הוא שככל שיש לאדם יותר דעת, בסופו של דבר כל המערכות יחסים וזוגיות שלו טובות יותר. הוא יסתדר יותר טוב בעבודה, הוא יסתדר יותר טוב עם עצמו, הוא יהיה יותר מסודר, הוא ימצא גם אינטראקציה יותר טובה עם אנשים בכלל. ומבחינה הסתברותית, אם אתה תאהב את עצמך יותר, אתה תאהב יותר אנשים, אז מבחינה הסתברותית אתה גם תמצא יותר זוגיות. אבל ככל שאתה תאהב את עצמך יותר, אז הזוגיות תהיה בונוס. היא לא תהיה במקום האהבה העצמית. אז זה מתחבר למה שאמרתי בהתחלה. אם יש לאדם זכות שאני שונא מישהו, כי מותר לסנוע, זה כיף לסנוע. כי למרות שאני אומר לא לסנוע, אבל זה כיף לסנוע, לי מותר לסנוע. כשאני שונא מישהו, אני מאחל לו שהחיים שלו יהיו טובים. כי אני אומר, אם החיים שיהיו טובים לפי מה שהוא מבין. כי אני בעיניי אומלל. אני אומר, טוב, אני מאחל לך שהחיים שלך שתמשיך להיות בריא, עשיר, ושלך, כי הוא מלל, כי הוא לא באמת טוב לו מבפנים, טוב לו מבחוץ. אני אומר לו, אני מאחל לך שתמשיך להיות לך טוב. אבל אם אני אוהב מישהו, אני אומר לו, אני מאחל לך שיהיה לך הרבה צרות. כי אז אולי הוא יקבל שכל שיהיה לו טוב מבפנים. בדיוק הפוך. עכשיו, ברגע שבן אדם יש לו מזל, אז הוא לא מצליח בחיים. כי ההצלחה צריכה לבוא מתוכך. זה הסיפור. עכשיו, הזוגיות צריכה להיות בונוס, תוספת. אחרי שיהיה לך חיים, זה כמו נגיד בן אדם שניגש למסעדה והוא אוכל את הקצפת. רגע, אחרי סיימת את האוכל. הזוגיות זה תוספת. קודם כל צריך להיות חתום מבפנים. בלי זוגיות. כי אם לא, אתה אומלל. יש בשיר, בלעדייך אני חצי בן אדם. אבל אם אתה חצי בן אדם, למה שמישהו ירצה להכיר חצי בן אדם? את היית רוצה לפגוש חצי בן אדם, להגיד, טוב, בוא נצא לדייט עם חצי בן אדם? לא, רוצה בן אדם שלם. שלם ועוד שלם, יוצא שלם, מושלם. אבל אם אתה משוגע בשיגעון הזה והוא משוגע בשיגעון אחר, אז שני אדם משוגעים. אז מביאים עוד ילד, מצרפים עוד משוגע למעגל. הבנו את העניין? את קיבלת תשובה לשאלה שלך? בבטם להם, בשורה התחתונה, תזכרי משהו פשוט. הדבר החשוב, מאוד פשוט. כשאת רוצה משהו, זוגיות, כסף, עבודה, להתקדם, להיות יותר רפא, להיות יותר בריא, לא משנה, מה את שואלת עצמך שאלה אחת? למה אני רוצה את זה? למה כדי להרגיש טוב? אני חושבת שזה יגרום לי להרגיש טוב, ולכן אני רוצה את זה. ולכן, החשוב ביותר זה שאני ארגיש טוב. זה יותר חשוב מזוגיות, זה יותר חשוב מעם זוגיות, בלי זוגיות. אז זה עשיתי, את העבודה הזאת. והצלחת להגיע לזה? כן. הייתי בעת רק לדברים. ממש, אני רוצה את זה, לא, אז אני אאתגר אותך. לא, אם זה יקרון לך. אני אאתגר אותך. רגע, רציתי את העבודה עם עצמי. ולא, ואני אגיד לך, אני אגיד לך מה את רוצה להגיד. לא, חכה, חכה. אני אגיד, מה אתה... לא, שתראי שאני מבין אותך, זה הפואנטה. אבל למה אתה לא אגיד? לא תגיד. לא אכפת לי שתגידי, אני רק רוצה שתדעי שאני יודע מה את הולכת להגיד. ואת הולכת להגיד שזה לא עבד לך, ואף על פי כן את רוצה זוגיות. נכון. נכון, אני רציתי שתביני שאני יודע איך את חושבת גם בלי שתגידי. הנושא פשוט. את צריכה לדמיין, לעצום את העיניים, לדמיין שאת בזוגיות, לדמיין את הזוגיות הכי טובה בעולם, לדמיין מה את מרגישה, ועכשיו את זה להשיג בלי זוגיות. זה נקרא, לאהוב את עצמך באמת. לא, אני לא רוצה את זה. את יכולה? תגידי שאת לא יכולה, תהיה אמיתי. תגידי, אני לא מסוגלת להביא את עצמי לאהבה עצמית בלי זוגיות, כאילו אני בתוך זוגיות. כשאת בלי זוגיות... מה? אני מסוגלת ולא בא לי. זה לא נכון. באמת, לא בא לי. אז זה לא הגיוני. באמת. כמו שאני אגיד, אני יכול להרוויח, אני יכול שיהיה לי כסף בלי לעבוד ואני רוצה לעבוד. אם אתה יכול את אותו אהבה באותו עוצמה, באותו תשוקה. מה? אז זה לא אותו דבר. כאילו זה כמו להגיד עכשיו, אני בזוגיות נהדר וזה בשביל הרצות. אני אמרתי לשקיר, שמעת אותי שאמרתי לשקיר. לא, לא אמרתי לשקר. יש רק דרך אחת, תביני. אתה יכול לעשות את הדמיון מודרך הזה. אני אמרתי לך לעשות דמיון מודרך? לא, שנייה, אני חדד. אמרתי לה לעשות דמיון מודרך כדי לדעת למה היא צריכה לשאוף, להגיע. אז אתה לוקח את הרגשה הזאת, אתה נשאר איתה. לא. אז אתה עובד קשה כדי להשיג אותה. לא, לא. את הרגשה או את הזוגיות? את ההרגשה. אתה עוצם את העיניים, מדמיין זוגיות. מדמיין. אוקיי? עכשיו אתה מדמיין שזה הכי טוב בעולם. הכי טוב. עכשיו אתה
מה שאתה מנסה לי, עכשיו אתה ממש רוצה את זה. למה אתה ממש רוצה את זה? בשביל התחושה, לא בשביל הזוגיות. אם היה גלולה, כדור, את לוקחת אותו, את מרגישה כמו בזוגיות. איפה הכדור? תן לי אותו, נכון? נכון או לא? מה? לא? אותו הדבר, מתחייב לך שזה אותו דבר. עולם ושמי, לא רוצה. לא רוצה את האשליה, תגיד לי... אמרתי לך אשליה. לא אשליה, את לא מקשיבה. לוקחת כדור ויש לזוגיות? אותו דבר, אותו דבר, אין הבדל, אותו דבר, אותו דבר מוחלט, מוחלט או טבעה. לוקחת כדור ויש לזוגיות? אותו דבר, אותו דבר, אין הבדל, אותו דבר, אותו דבר מוחלט, מוחלט אותו דבר, פרפקט, אין שום הבדל, שום הבדל. בדיוק, לא בזיוף, אותו דבר. אבל המטרה שיש לי אותה זוגיות זה לא רק להיות מאושרת. אז למה את רוצה עוד רוצה זוגיות? מה? בסדר, זה כבר שאלה פרקטית. זה כבר שאלה פרקטית. למרות שמצד אמת זה לא נכון. כי גם ילדים אתה רוצה כדי להיות מאושר. כל מה שאתה רוצה בסוף כדי להיות מאושר, איך שלא תסובבי את זה? למה אתה רוצה להקים משפחה? כדי להיות מאושר. למה אתה רוצה להביא ילדים? כדי לבטא את עצמך, כדי להיות מאושר. תמיד זה להיות מאושר בסוף. אבל אף אחד לא מאושר בסוף, וגם לא בדרך. הקטע שגם לא מאושר גם אחרי. כן, לא בסוף. אף אחד לא מאושר. אז אני נותן לך את הפתרון, אז אני נותן לך את הפתרון. רגע, שנייה. אז אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. שאני אומר שבן אדם צריך להרגיש טוב גם בלי זוגיות, אני לא מתכוון שהוא צריך להגיד, טוב, טוב לי גם בלי זוגיות. לא, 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 זה לא נקרא שטוב לך. אתה צריך להגיע לאותה עוצמה רגשית של אהבה, שוקה, פרפרים בבטן, ריגושים, זה בלי זוגיות. נכון. עכשיו תשאלי איך. יפה, לא יכולה, איך? שנייה. פרפרים בבטן, על מה, עצמי? אני אסביר לך. תשאלי, אני אסביר לך. שלב ראשון, על ידי שאתה רוצה את זה, שאתה מפסיק להתייאש. מה אתה מיואש? מה אתה אומר אי אפשר? תגיד, נכון שאני כרגע לא יודע איך, אבל אני עדיין נשאף להשיג את אותה תחושה גם בלי זוגיות. בן אדם, למה? אם בן אדם מצליח לפצח את זה, הוא יסתדר. הפטור הכי, אחד הפטורים הכי גדולים שבן אדם יכול לקבל, זה הפטור מהתשוקה לזוגיות. אם אתה מצליח באמת להשיג את אותו דבר גם בלי זוגיות, הסתדרת, כי אין לך את הברדק, מה היא תחשוב, מה הוא חושב, מה הוא יגיד, מה היא תגיד, מי צריך את זה? כי אם אתה יכול את אותו דבר בלי זה? אם אתה יכול את אותו דבר בלי זה, אתה לא צריך. את אותו דבר. אני אגיד לך משהו, מצד האמת, זוגיות זה דבר מזויף. זה לא אמיתי. זוגיות זה להתפשר. זה לא, את אומרת, למה להתפשר בלי זוגיות? אני אומר לך, למה לך להתפשר על זוגיות? זה הדבר המזויף, זה הזיוף. זוגיות זה חיקוי זול של אהבת המציאות. כמו שאת אומרת, לא, אני ממש רוצה זוגיות. אני אומר לך, אני ממש לא רוצה זוגיות. הנושא הוא פשוט. כמו שאת אומרת, לא, אני לא רוצה לשקר לעצמי, להגיד לי שטוב, להגיד שטוב לי בלי זוגיות. אני רוצה את הדבר האמיתי, אני רוצה את הזוגיות. אך בדיוק אותו דבר, אל תשקרי ותגיד לי שטוב לך בזוגיות. תגיד, אני רוצה את הדבר האמיתי, שיהיה לי טוב, אמיתי כלפי כל המציאות. את יכולה לשאול איך עושים את זה. כמו שקשה להשיג זוגיות, גם קשה להשיג את אותו עוצמה בלי זוגיות. אבל זוגיות או כל שטות אחרת, זה זיוף של המקורי. את אמורה להגיע למצב, רבי נחמן אומר שהתאוות, רבי נחמן אומר שהתאוות מלובש בהם חסד השם יתברך. שומעים? לא, התאוות מלובש בהם חסד השם יתברך, פירושו שאתה אמור שאלוהים מגלה לך את האהבה שלו כלפיך באמצעות תאוות. אלוהים רוצה שתאהב אותו, אבל איך, מה הוא, אבל תמשיך לאהוב אותו, אתה צריך לרצות לאהוב, אתה צריך להתאמץ. אבל איך בכלל תרצה לאהוב את אלוהים? אז מה אלוהים עושה? אלוהים נותן לך אהבה דרך משהו, אז הוא לוקח לך את זה, ועכשיו תשיג את האהבה גם בלי הדבר. זה כמו להגיד שמראים לילד צעצוע, אז הוא ממש רוצה את זה, ואז לוקחים. אומרים לו, עכשיו תעבוד על זה וניתן לך את זה. נותנים לו טעימה, עכשיו תשלם ותקבל את האמיתי. רבי נחמן אומר, אלוהים רוצה שאתה תמיד יהיה לך תחושת אהבה. כאילו, תדמייני את התחושה הכי יפה של זוגיות, ואת תמיד צריכה שיהיה לך את זה בחיים. גם שמישהו מתעלל בך. עכשיו, איך בכלל תדעי לשאוף לזה? איך בכלל בן אדם ידע שהוא יכול לשאוף להרגיש כל כך טוב? אז אולי נותן לו זוגיות. אמר לו, בוא ניתן לו איזה זוגיות, בוא ניתן לו משהו כיף, אז ניקח לו את זה, ואז, אם הוא טיפש, הוא יגיד, טוב, אני רוצה עוד זוגיות. ואז עוד פעם ניקח לו, עוד, עד שהוא יקלוט שמשהו באמת רוצה את התחושה של הטוב, ואז הוא יעבוד להשיג את התחושה של הטוב, ואז הוא ישיג אותה. אז איך משיגים? איך משיגים את התחושה של הטוב? רגע, זה, הבנו את הנקודה. השאלה היחידה שצריך לשאול, זה איך בן אדם יכול להשיג את אותה תחושה של זוגיות כלפי כל דבר בעולם. אני בעד שתמציא זוגיות, אבל בעד שאת אותה תחושה של טוב תרגישי כלפי כל אחד.
אין בעיה, תמציא. ברור, גם אז לא זוגיות כאילו כבר. אז זה כבר לא משנה, אם אתה מרגיש, אם האדם הכי שנוא בעולם. לא תהיה בהיסטריה לזה. אני אסביר לך משהו, הנושא פשוט, תבינו משהו פשוט. זוגיות מתנהלת בין שתי ישויות בתוך המציאות. בן אדם, בן אדם, זוגיות. בסדר? עכשיו, האדם יכול בפורמלית לנהל זוגיות מול כל המציאות. את רוצה לצאת לדייט עם מישהו? הנה, המציאות, אלוהים יוצא איתך לדייט. יוצא איתך לדייט, תראה איך הוא נראה? תראה, תסתכלי סביב ככה הוא נראה. רוצה לדעת מה עובר עליו? תבדקי מה את מרגישה, זה מה שעובר עליו. בסדר, תראי מה קורה, זה מה שעובר עליו. את בדייט. עכשיו, מה קורה בדייט? שואלת אותו, מה אתה, תספר לי עליך, נכון? שואלי את אלוהים, תספר לי עליך. תספר לי, את שואלת את המציאות, תספרי לי על עצמך. רוצה להכיר את המציאות. איך את חושבת? מה את אוהבת לעשות? תמציאות, את המציאות את שואלת את השאלה הזאת. מנסה להבין, לפי מה המציאות פועלת? מה האינטרסים שלה? מה מעניין אותה בחיים? את אותו דבר על המציאות. תנסי להכיר את המציאות שאת חיה בה, שאת באינטראקציה איתה. במקום לנסות להכיר מישהו במציאות, נסי להכיר את המציאות שהוא חלק ממנה. עכשיו, אם תכיר את המציאות, תתחיל לנהל איזה אינטראקציה איתה. קודם כל, קודם כל היכרות בסיסית, קודם כל מידע אינפורמטיבי, בת כמה את, מה את עושה במשך בחיי היום-יום. שואלי את אלוהים, בן כמה אתה, מה אתה עושה בבוקר, איך אתה מחליט החלטות, מה מעניין אותך, מה טוב לך, מה רע לך, איזה מוזיקה אתה אוהב. שואלי את השאלות. איך הוא ייתן לך תשובות? לפי מה שקורה סביבך. נגיד שלך איזה שאלה, פתאום שמעת מישהו אומר משהו, זה בעצם אלוהים נותן לך מסר דרך התשובה. כאילו, תחשבים בגדול, למה לך לך להסתכל על איזה פסל, להגיד אני רוצה את הפסל? תסתכלי על הכל, כנישות אחת. אני רוצה את אותו צי לדייט של החיים שלך עם המציאות. תחיל לעשות הכירות. אז נגיד, עכשיו, ואיך מוציאים אותך לסרט? נותנים לך, נגיד, בדייט נגיד, מישהו, הוא מוציא אותך לסרט. אז אני לוקח אותך לסרט, איך הוא לוקח אותך לסרט? עושה לך סרט. זה נקרא, מוציא אותך לסרט. נגיד פתאום את הולכת ברחוב, מקבלת מכה בראש. תראה עכשיו הסרט שאלוהים רצה להוציא אותך. כעת יצאת עכשיו עם אלוהים בסרט, לקבל מכה בראש. אבל למה עשית לי את זה? מה, אתה מניאק, אתה זה, זה? הוא אומר, לא, בואי אני אסביר לך מה יש בזה. אני מנסה להבין. בסופו של דבר, אני מדבר בעצם, אני לא צוחק איתך. בסופו של דבר, בן אדם יבין אחת ולתמיד מה קורה כאן בברדק הזה שקוראים לו מציאות. אם פעם אחת תבין מה זה הברדק הזה, תתחיל ליהנות ממנו. פעם אחת מספיק, פעם אחת, פחות מאלפית השנייה. פעם אחת תביני מה קורה כאן, מה? שאת אומרת את המילה אני רוצה, מה זה פעם אחת תביני מה זה אני? אני רוצה זוגיות, מה זה אני בכלל? מה? למה? פעם אחת תביני מה זה, פעם אחת תביני מה זה רוצה. למה אני רוצה? לא להבין. בסדר, חכי, קודם כל צריך לרצות. אני מסביר לך, תביני זה. רוצים, רוצים. אם את רוצה, נסי להביא לבד. תגידי, לא, תסביר לי אתה, אז את לא רוצה. תביני, המטרה שלי זה לשנות משהו בחשיבה, בכיוון, כי אנחנו בסוף נסיים את השיחה. אני אומר על העיקרון שקודם כל לשנות את הכיוון, את המיקוד המחשבתי. האדם, תביני שאת נמצאת בדייט 24 שעות עם אלוהים. גם בחלום שלך, את איתו בדייט. כל מה שקורה לך בחלום, זה הוא עושה, אוקיי? אתה באינטראקציה כל הזמן. שמישהו מדבר אלייך, זה כאילו כמו שאלוהים, זה כאילו כמו שמישהו שלח לך פרחים. או שמישהו זורק עלייך ביצים, אז זה מישהו כאילו אלוהים עושה לך את האינטראקציות על דרך העולם. ככה תתייחסי לזה. רבי נחמן אומר, בתורה א', בן אדם צריך להסתכל על השכל שיש בכל דבר, ולהוציא מזה רמזים להתקרב לאלוהים. להתקרב לאלוהים פירושו, רבי נחמן אומר, להגיע למצב של אהבה שבדעת. כמו שאלוהים אהב את עצמו. תראי, את פעם היית חלק מאלוהים, נכון? פעם, לפני הכל, פעם, בהתחלה של ההתחלה. בשורה שאת מחוברת לאלוהים, אז את אחד. עכשיו, כמו שאלוהים אוהב את עצמו, ככה את צריכה לאהוב את עצמך. כמו שאלוהים אוהב את המציאות, ככה את צריכה לאהוב את עצמך. עכשיו, איך תגיע לזה? הספר הזה מלא בעצות כאלה, מלא. גם הספר שלי מלא בעצות כאלה. רבי נחמן לדוגמה כותב, מי שרוצה, וגם תכף אנחנו נראה גם איך זה קשור פה בתורה קופיות ב', אבל רבי נחמן אומר, מי שרוצה שיתגלה לו טעם, סודות התורה, האור הגנוז, צריך להעלות את מידת היראה לשורשה. מה זאת אומרת? בן אדם צריך להגיע למצב שהוא לא מפחד משום דבר בעולם. רבי נחמן מתחייב, אם אתה תצליח להגיע למצב ששום דבר בעולם לא מפחיד אותך, אתה תחווה את האהבה, אז יתגלה לך האהבה שבדעת. אז אתה תאהב את כל העולם כמו שאלוהים אהב את כל העולם לפני שהוא ברא אותו. זאת אומרת, הוא עצמו. ומה זה תלוי? לדוגמה יש מלא עצות. לדוגמה, תעבדי על הפחדים שלך. רבי נחמן אומר, אם לא תפחדי משום דבר, את אוהבי את כל המציאות. עכשיו, אם תשימי לב,
אחד הדברים, למה אנשים רוצים זוגיות, אחד מהסיבות, כדי לא לפחד. כי זוגיות לדוגמה נותנת לך, אחד מהדברים שזוגיות נותנת לך, זה ביטחון. ביטחון כזה, ביטחון כזה, ביטחון רגשי, שלא תהיה לבד. אומרת, רבי נחמן אומר, מה שמניע אותך לרצות זוגיות, אחד מהדברים זה הפחד. ורבי נחמן אומר, אם אתה תצליח להיפטר מכל הפחדים, אז אתה תחווה אהבה מוחלטת כלפי כל העולם. רבינה, לדוגמה, יש מלא עצות, מלא עצות, אבל בן אדם צריך להיות אמיתי, מה הוא באמת מחפש? האם הוא רוצה ללכת על הדבר המקורי, או שהוא אומר, טוב, אני אתן לי איזה תחליף זול? אבל זה ישים הדבר הזה? כאילו לא לפחד יותר? תקשיבי, זה לא ישים, רק אחרי שניסית ולא הצלחת. כל זמן שלא ניסית, עד טיפה דמך האחרונה, את צריכה להמשיך לנסות. זה שווה. בשביל זה זה שווה. שווה לנסות, לסבול 70 שנה, ואולי להצליח לקבל את את הטוטל, מאשר להסתפק באיזה משהו, בכל מקרה אוספים אותך מפה בסוף. כאילו תאמרי, תגיד יאללה, מה זה משנה? בכל מקרה בסוף אני מתה. בין כך ובין כך תהיה עכשיו מישהו בזוגיות הכי טובה בעולם. בכל מקרה בסוף את צריכה להיפרד ממנו. בשלב במוקדם או מאוחר תיפרדי ממנו, נכון? ושנינו גם יודעים שבכל מקרה גם זה אף פעם לא אהבה מוחלטת. זה תמיד אינטרסנטי, וזה תמיד אתה עדיין מדוכדך, תמיד יש לך... זאת אומרת, עזוב, אני מוכנה לוותר על הכל תמורת הדבר המקורי. זה הכל, יכול להיות שאני לא אשיג אותו, לפחות ניסיתי. בסדר, מקסימום הפסדתי. בסדר, אבל זה שווה. כי אם תצליחי, the winner takes it all, לקחת את כל הקופה. אבל אמרת לי קודם שתגיד איך להרגיש טוב. אז מאוד פשוט. כששואלים איך להרגיש טוב, התשובה, השאלה הפשוטה היא זה, למה אתה מרגיש רע? אתה מרגיש רע כי אתה חושב שיש רע. למה אתה מרגיש רע? כי אתה אומר, יש דברים רעים, אז גורם לך להרגיש רע. מה לעשות? למה טוב לאנשים בזוגיות? כי מישהו מפרגן לך, אז אתה מרגיש טוב, בתכלס. כי מישהו אוהב אותך, אז אתה מרגיש טוב, אתה אוהב את עצמך. מתי בן אדם אוהב את הזוגיות? כשהוא מרגיש שאוהבים אותו, אז הוא אוהב את עצמו, אז הוא אוהב את הזוגיות. הוא לא אוהב את הזוגיות. הוא אוהב את זה שהוא אוהב את עצמו. ובזוגיות, אתה אוהב את עצמך יותר. אז אתה בכלל לא אוהב את הזוגיות. אתה אוהב את זה שאתה אוהב את עצמך, ורק הזוגיות, הזוגיות רק משרתת את זה שאתה אוהב את עצמך. עכשיו, למה אתה אוהב את עצמך בזוגיות? כי מישהו אומר לך שהוא אוהב אותך, הוא כאילו מחזק אצלך את האהבה שלך לעצמך. ולמה מלך התחילה אתה לא אוהב את עצמך? ילד קטן אוהב את עצמו. ילד קטן מחפש זוגיות, ילד בגיל שנתיים מחפש זוגיות, לא מחפש זוגיות. הוא לא מתוסבך רגשית, למה? לא, נכון. ילד קטן אוהב את עצמו יותר מה שאתה פעם תביא את עצמך. לא, הוא לא רוצה שאימא ואבא יתנו לו משיכות, זה נכון שהמבוגרים מאמללים אותו, ולאט לאט הם גורמים לו לרצות את זה, זה נכון. זה נכון שהמבוגרים מאמללים אותו, ולאט לאט גורמים לאושר שלו להיות תלוי בדברים. זה כמו ההורים ששונים את הילד שלהם, אומרים לו, בוא תראה כמה אנחנו אוהבים אותך, בוא תהיה שמח בגלל משהו. בעצם ימללו אותו. הילד היה הרגיש טוב גם לפני כן, כן? אתה מאמלל אותו, במקום שהוא יהיה לו... הילד לא ביקש ממך בשום שלב שתקנה לו צעצועים, הוא לא זכור לי שהילד אמר לך תקנה לי צעצועים, לא זכור שאומר לך תמחה לי כפיים. הקטש, אתה טיפש ורע לך, אז אתה אומר, בוא נלחן לו כפיים, נעשה לו טוב. מה בעצם עשית? עשית לו רע. כי במקום שהוא אהב את עצמו בפנים, הרגלת אותו לאהב את עצמו בגלל סיבות חיצוניות. ואז הילד הזה גודל, מתחיל לגלות את כל הרשימה דברים שהוא לא הצליח בהם בחיים, אז זה הופך אותו להיות מתוסכל, אז הוא מחפש זוגיות כדי שיבוא מישהו שיגיד לו שהוא אוהב אותו איכשהו. הרי מה הקטע של הזוגיות? אני מחפש את מישהו שאוהב אותי איך שאני. ילד קטן אוהב את עצמו איכשהו. אבל בגלל שימללו אותך וכל מיני אמרו לך, אתה צריך להיות, אתה צריך להיות, אתה צריך להיות, אז אתה מחפש מישהו שיגיד לך, אתה לא צריך להיות. ומה האמת? האמת היא שאתה לא צריך להיות. אם אין לך שכל בקודקוד, אתה מישהו לא צריך להיות. ואז אתה אוהב את עצמך כמו שילד אוהב את עצמו. ואז אתה תקבל פטור מזה שמישהו יגיד לך שאתה לא צריך להיות. תביני, כל מה שיש בזוגיות, אני בעד זוגיות, אבל אני בעד שבן אדם ישיג את זה גם בלי. נגיד, זוגיות לדוגמה, בוא נחדד את הנקודה, נגיד, זוגיות זה טוב, כי בעצם מישהו מאשר שאתה טוב. הרי אם הוא לא היה מאשר שאתה טוב, הוא לא היה איתך. נכון, הוא לא היה איתך. זאת אומרת שחלק מהזוגיות זה בעצם לקבל אישור שאתה בסדר. זה לא רק זה, זה גם לא להתעסק כל היום בעצמך. עוד יותר טוב, לדוגמה, את רוצה להעניק. כמה אתה יכול להתעסק בעצמך וזה... בסדר, בסדר, אבל את יכולה גם להעניק במציאות. למה צריך דווקא להעניק למישהו? להעניק לכולם, למה דווקא למישהו? להעניקה לכולם, אבל זה לא תמיד מספיק. כי את לא אוהבת את כולם מספיק, כמו שאת אוהבת את ההוא. אז תאהבי את כולם כמו שאת אוהבת את ההוא, ותעניקי לכולם. גם הרצון להעניק זה לא נכון, אני אגיד לך משהו. גם הרצון להעניק, גם הוא נובע ממסכנות. מאן שרוצה לעזור לאחרים זה כי הוא מסכן. למה אתה רוצה לעזור לאחרים? כי אתה חושב שהעולם רע, אז אתה צריך לעזור למישהו. בן אדם שעוזר לאחרים זה גורם לו להרגיש יותר טוב, נכון?
למה? כי רע לו בחיים, אז הוא עוזר למישהו, אז נהיה לו יותר טוב. אבל אם היה לך טוב גם לפני, אז לא היית צריך כל כך לעזור לאחרים. מי הרשע הכי גדול בעולם? שהכי מתעלל באנשים בעולם? אלוהים. תכלס, מי מתעלל בכולם? אלוהים. מי אחראי לכל הפשעים שהתבצעו אי פעם בעולם? אלוהים. למה? כי מספיק טוב לו כדי שהוא יגיד טוב, אין לי בעיה שיהיה להם רע. הוא בשלמות שלו בכל מקרה, זה הרעיון. לא, הפואנטה היא פשוטה. הכל תלוי ומתחיל ונגמר בדבר אחד, בתפיסת האחדות. אם בן אדם חייב פעם אחת, לרגע אחד, יבין שהכל אחד, הוא יסתדר, סגר את הסיפור. הוא קיבל במכה אחת את הכל, את הכל כולל הכל. את הפרפרים, את הריגושים, את הרומנטיקה, את האהבה, את המריבות, את הכל הוא קיבל במכה אחת. את תעודת ביטוח שהוא יחיה לנצח, את תעודת ביטוח נגד פחדים, נגד חרדות, דיכאונות, בדידות, מה אתה רוצה? הכל במכה אחת. פתר לעצמו את כל הבעיות הבריאותיות, את כל הבעיות הכספיות, את כל הבעיות הנפשיות, הכל במכה אחת. כן. תלוי בדבר אחד. פעם אחת תבין שהכל אחד, סיימת את המשחק. פעם אחת. כאילו, once הבנת את זה, אתה לא... פעם אחת. נגמר הסיפור. כי אני הרבה פעמים שמעתי את זה, וזה עדיין לא במציאות שלי. שמעת את זה, חווית את זה, הבנת את זה. כן, כאילו, חשבתי לך הבנת את זה. כל הנושא של אחדות הניגודים, אני מבינה את זה. את לא מבינה את זה, את יודעת למה? אני אסביר לך למה את לא מבינה את זה. נו, מי יכול להגיד למה היא לא מבינה את זה? כי היא מיותר משנה את זה, לא חורה את זה. לא, זה אנחנו יודעים, אבל למה היא לא מבינה את זה? כי אם אמרת שהבנת את זה, אז לא הבנת את זה. אני אסביר לך למה. אם הבנת שהכל אחד, אז לא הבנת שהכל אחד. אני אסביר לך, כי הכל אחד, להבין את זה באמת פירושו, שתאבדי את המשמעות של ההבדל בין האחדות לנפרדות. כל הזמן שאת אומרת, הבנתי שהכל אחד, זאת אומרת, הבנת שזה לא אחד. אם באמת היית מבינה שהכל אחד, אז זה עצמו אחד. אז לא הייתי שוללת? לא, לא היה יותר משמעות לכל אחד. למילה כל אחד יש משמעות עבורך. לכל אחד? לקונספט של האחדות יש משמעות כלשהי עבורך. יש אצלך הבדל בין הכל אחד ללא הכל אחד? שאת אומרת, הבנתי שהכל אחד, זאת אומרת שאת עדיין חושבת שיש דבר כזה שהוא לא אחד. להבין שהכל אחד פירושו, שאת תביני שהנפרדות עצמה היא אחד, לא שיש גם אחדות. זה לא שיש גם נפרדות וגם אחדות. את הבנת, זה כמו נגיד שאני אומר לך, תדעי לך ששתי הידיים האלה, אני אתן לך דוגמה. תסתכלו, תסתכלו בעניין, תן דוגמה. נגיד יש פה שתי ידיים. ואתה אומר יד אחת, עוד יד. ואז אומרים לו, תדע לך שהם אחד. מה מתכוונים להגיד? לא, תדע לך שהם מחוברות, נכון? זה הכוונה. נגיד שנגיד שתי הידיים האלה שהם אחד, בעצם, מה הכוונה? שתי ידיים אליהם אחד? שתי ידיים אליהם, זה יד... יכולה לחשוב שתי ידיים אחד זה כאילו בדיוק אותו דבר? או לא, נכון, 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 נכון. את יכולה לחשוב הרבה היבטים מה זה אומר אחד, נכון. אבל על מה את אף פעם לא תגידי שזה אחד? על יד הזאת. אתה יודע לך שהיד הזאת והיד הזאת הם אחד. מה? נכון? מסבירי לי. מה הבנת עכשיו? מה אמרתי? על מה אומרים שהוא אחד? מתי צריך להגיד שזה אחד? שזה לא, כביכול לא אחד. הבנת? זאת אומרת, אם מישהו עכשיו יגיד לך, אתה יודע, את היד הזאת, היא נמצאת באחדות עם היד הזאת. זה יחדש לך משהו? לא. יהיה לזה משמעות עבורך? לא. את תוכלי לחשוב על ההפך של זה? את תוכלי לחשוב על ההפך של זה? מה? כאילו... מה אמרת? מה דיברת? תבינה? זה נקרא להבין את האחדות. כשמישהו יגיד לך, את יודעת, כל האירועים מתרחשים באותו רגע. מה? מה? ברור, כאילו, מה אתה מדבר? כאילו, מה? ברור, מה חידשת פה בכלל? אם את עדיין אומרת, הבנתי שהכל אחד, אז לא הבנת. כמו אומרת, כן, הבנתי ששתי הידיים האלה הם אחד, אז עדיין לא הבנת. כי אם היית מבין שזה אחד, לא היית מבין שזה אחד. אם אתה עדיין מייחס משמעות לאחדות, אז לא הבנת אותה. בן אדם שאומר, אני מאושר, זה אומר שבתוכו הוא עדיין חווה חוסר, הוא עדיין מבין מה זה לא מאושר. אה? כאילו אני לשנייה מבינה ואז זה נעלם. אז נסביר, אז אני אסביר. נסביר עוד פעם, לאט לאט מסבירים בשפה. נסביר עוד פעם. בואי תשאלי שאלה בשפה שלך ואני אענה לפי השאלה שלך. לא, השאלה.
אמרת שהפתרון להכל זה להבין שהכל אחד. נכון. אם אני אבין שהכל אחד... זה כמו לעשות control A על כל הבעיות, ולעשות select all, ולעשות delete, או במכה אחת לפתור את הכל. אוקיי, אז כאילו אם אני אבין שהכל אחד, להלפית השנייה. לא יהיה לי קשיים נכון. בכלל. לא יהיה לי קשיים, למה את קמצנית? למה את מתפשרת, לא יהיה לך קשיים? תגידי, יהיה לי את כל הקופה. יהיה לי טוב, ואני הכי מאושרת, הכי טוב לי, לא אחפש זוגיות, לא... הכי. אז אני רוצה להבין, מה זה האחד הזה? האחד הזה פירושו, יפה, את שואלת, אני אענה לך. אני אענה לך. את שואלת, אומרת, אני רוצה להבין מה זה האחד הזה. האחד הזה פירושו להבין מה זה אלוהים. אם תביני מה זה אלוהים, תביני מה זה האחד. שנייה. קודם כל תביני מה אנחנו מחפשים. קודם כל תביני מה אנחנו מחפשים. מה זה נקרא? כי רבי נחמן לפני שנייה אמר, מי שנכלל באלוהים, יש לו שלמות. ורבי נחמן אמר, ואיך תיכלל באחד? על ידי שתבין מה זה אחד. להבין, אם פעם אחת, את שמעת פעם על המילה אלוהים? שביב, את רוצה באמת להבין את האחדות? יפה. כנסי לחדר, תתחילי לחקור. מה זה אלוהים? מה זה? מי אמר שיש? מי אמר שאין? אולי יש? אולי הוא לא רוצה? הוא חכם? הוא טיפש? מי אמר שהוא חכם? למה הוא חכם? מי גרם? אם הוא חכם? למה הוא חכם ככה? למה הוא חכם אחרת? תחקרי את כל מה שאת יכולה על אלוהים. שזה בעצם מה שאני אמרתי לך על המציאות, זה אותו דבר. כאילו, את יכולה להגיד, בוא נחקור את הכל על המציאות, בוא נחקור את הכל על אלוהים, זה אותו דבר. אם פעם אחת תביני מה זה אלוהים כמו שהוא מבין את עצמו, אז הבן מה זה אחד. אז הלכת הדרך. מה שאני אסביר לך מה זה אלוהים? אלוהים זה הדבר היחיד שאת לא יכולה לחשוב עליו. על מה את לא... אני יודע, נתתי לך את הדרך, תקשיבי. תקשיבי, נתתי לך את הדרך. אבל מי אמר שאם אני אשב בחדר ולחתוב מה זה אלוהים, אני אגיע לזה? מה זאת אומרת, מי אמר? מי אמר, אני אמר. הוא אמר. מה זה מי אמר? אני יכולת שאני לא אגיע לתשובה. את התקרבי לזה אבל, אבל... תקשיבי, יש לך אינטרס, את חיה פה בכדור הארץ, נכון? יש לך אינטרס ברור לנסות להבין מה קורה כאן, מה מערכת החוקים שפועלת עלייך, איך בן אדם רץ בעולם שהוא עוד לא מבין מה תלוי בו ומה לא תלוי בו. אנשים מסתבכים, יש לי בחירה על זה או אין לי בחירה על זה, אני שולטת בזה או לא שולטת בזה. אז עד שאתה מסתבך, קודם כל פעם אחת תבין, יש לך בחירה או אין לך בחירה, פעם אחת סגור את הנושא הזה. פעם אחת לברר, אתה לא יכול לחיות חיים שלמים, בלי שאתה בטוח בכלל לאיפה אתה רוצה להגיע, או שאתה בכלל מבין, רגע, יש טוב אמיתי או אין טוב אמיתי? יש אלוהים או אין אלוהים? יש לי בחירה או אין לי בחירה? פעם אחת קודם כל, זה דבר בן אדם שנכנס לאיזה מקום עבודה, הוא מתחיל לעבוד בלי להבין מה עושים שם. כאילו, מה? פעם אחת, נגיד בן אדם עיוור, נגיד בן אדם עיוור נכנס לחדר, מה יקרה לו? לחטוף מכות, נגיד הוא מתחיל ללכת בחדר, לחטוף מכות, אז מה עושים? פעם אחת הולכים איתו סיבוב בחדר, תקשיב, פה יש שולחן, 20 צעדים כיסא, זה... פעם אחת הבנת, עכשיו לך בחדר. אם אתה עוד לא מבין פעם אחת, יש אלוהים או אין אלוהים, אבל באופן מוחלט, לא ב... טוב, תראה, הדתיים אומרים שיש, אתאיסטים אומרים שאין, יש כאלה שאומרים שאת העולם, מי שברא אותו זה בכלל מפלצת ספגטי מעופפת, יש כזה מושג אפשר לגגל. Okay. יש כאלה שאומרים שהעולם בכלל לא נברא אף פעם, יש כאלה שאומרים שהעולם נברא עכשיו, יש כאלה שאומרים שהעולם נברא לפני 14 מיליארד, יש כאלה לפני 6,000 שנה, יש מלא גרסאות, ויש אחד שאומר שאלוהים הוא רשע, יש אחד שאומר שאלוהים הוא טוב, יש אחד שאומר שאלוהים רוצה שישמור מצוות, אחד... אתה לא, אתה חי פה בעולם, אתה עוד לא מבין מה קורה פה בכלל. פעם אחת להבין מה קורה פה, תכלס, מי אני, למה אני חי, מה התכלית, יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים, פעם, עד שאתה רץ... חיפשת? לא. אני אמרתי לך, יכול להיות שאין, אבל שווה להשקיע את המאמץ. ואם לא, אין שום משמעות לחיים האלה, כי בעולם שחי חיים שלמים, בלי להבין למה הוא חי, בשביל מה אתה חי. רבי נחמן אומר שהאדם לא מסתכל על התכלית, למה לך חיים, בשביל מה אתה חי, מאיזה סיבה? מה אתה חי? הרי בסוף אתה מת, בסוף אתה מת, למה להתאמץ כל כך הרבה? חפש את הגג הקרוב ותקפוץ, בשביל מה? מה זה נתן לך? בסוף בטוח אתה מת, אז למה אתה כל כך מתאמץ, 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 ויפחד שלא יפטרו אותו? למה? בסוף אתה מת בכל מקרה, מה אתה לחוץ כל כך? אם אתה לא מבין מה התכלית, בשביל מה אתה חי? מה התכלית? אז איך אנשים מעבירים חיים שלמים? איך הסוסים חיים? איך הסוסים חיים? רבי נחמן אומר, זה כמו חיים של סוסים, עכשיו זה ראש השנה, רבי נחמן אומר, סבבה להם? כל מה שהם עושים כל היום זה לצאת מהדיכאון של עצמם. אבל סבבה להם. רבי נחמן אומר שהאנשים, היהודים שמתפללים, זוכרנו לחיים, תן לנו חיים, תן לנו חיים. רבי נחמן אומר, צריך להתכוון, תן לנו חיים פנימיים. מה זה חיים? חיים לחיות? אז תחיות 70 שנה, פחות 70 שנה, מה זה משנה?
אנחנו אומרים, תן לנו חיים, הכוונה שתחיה בתוכך, זה הכוונה חיים. שפעם אחת תבין מה קורה כאן, בסיפור. אבל יש כאלה אנשים, סתם לדבר, כמו שאתי עם מישהי בת 50 ומשהו, אישה מאוד עמידה, מאוד טוב לה. כן. גם בעבודה שלה, גם בחיים הפרטיים, במשלת הפנאי, טוב לה. בנאדם שבאמת לא צריך הרבה, טוב לו עם עצמו. מאוד לא מאמינה באלוהים. את שמת לב שעכשיו אמרת דבר ריפוך רק, תשימי לב. מה? כי אמרת שני דברים, אמרת טוב לה עם עצמה היא לא צריכה הרבה, ולפני כן סיפרת שיש לה הרבה. טוב לה כי היא לא צריכה הרבה, או טוב לה כי יש לה הרבה? יש לה... כי זה עניין של אופי, זה עניין של אופי. עניין של אופי, יכול להיות בן אדם שיש לו הרבה והוא לא טוב לו, ויכול להיות בן אדם שיש לו קצת והוא לא צריך הרבה. כן, אבל תשעה זאת אני גם לא רואה במקום אחר. לא, אבל הבנת את הנקודה, הפואנטה פה שטוב לה, לא בגלל מה שיש לה. בגלל שטוב לה עם מה שיש לה, בגלל שהיא באחדות. אבל היא לא מאמינה באלוהים. אני אמרתי שלהאמין באלוהים? בשלב כלשהו שמעתי אותי אומר, תאמיני באלוהים? אני אומר לך, אל תאמיני באלוהים. אבל היא לא מאמינה באלוהים. אני אמרתי שלהאמין באלוהים? בשלב כלשהו שמעתי אותי אומר, תאמיני באלוהים? אני אומר לך, אל תאמיני באלוהים. אתה יכול להגיד, אני מאמינה באלוהים. אז לכן את סובלת. את רוצה לדעת למה את סובלת? את רוצה לדעת למה את מחפשת? לא, גם לפני כן האמנת. גם לפני כן האמנת. את לא יודעת שהאמנת, האמנת בו בסתר, רק בלי לדעת שהאמנת. האמנת בו רק לא הגדרת אותו ככה. לא, לא חושבת שבצירות שורה לזה משהו אלוהי, זה לא ממש דיבר. אני מדבר על הבנה, לא על אמונה. אמונה זה פתח לצרות. אתה צריך פעם אחת להבין מה האמת, יש או אין. מה זה להאמין? למה להאמין? יש אלוהים? תגידי מה זה, נגיד לך אם יש או אין. אבל אתה אומר, תגידי. יש בורא, יש משהו. מבחינתי תגיד למסקנה שאין, זה גם יהיה טוב. רק תבדקי זה אחד ולתמיד באופן מוחלט. ולכל אחד יש את התשובות שלו. העיקר שתגיעי לנקודה שתרגישי שלמות עם זה. כשתמצאי את האמת... אני לא יודע אם זה באמת. כשתדעי, כשתגלי, אז תדעי שזה באמת. זה יהיה הסימן. איך תדעי שזה באמת? כשתדעי שזה... כשלא יהיה לך את השאלה, אולי זה לא באמת, זה באמת. אני יודעת אחד משמעות שלך. אוקיי, שמח בשביל לך. זה לא תשובה שהגעתי בעצמי, לא... באו ואמרו לי, תאמיני או תבדקי. זה כמו שאמרתי לה, אם את יודעת שיש, זה אומר שתאורטית יכול להיות שאין. את לא אומרת על היד הזאת שהיא אחת, נכון? ברור שהיא אחת. אז אם את צריכה להגיד שהיא אחת, אם צריך להגיד שאין פה פיל, אז אולי יש פה פיל. מה אתה חושב? נכון? רגע, אם אתה אומר שאין פה פיל, זה כי אולי יש פה פיל, נכון? אם אתה צריך להגיד שיש אלוהים, זה כי יכול להיות שאין. אם זה כל כך ברור, לא היית צריך להגיד שיש. את צריכה להגיע למצב שיהיה לה כל כך ברור שלא תוכלי להבין מה זה אין. את מסוגלת להסביר מה זה יש אלוהים? כן. למילה יש אלוהים יש משמעות עבורך? כן. שזה אומר שיש גם, את מבינה גם מה זה אין. רגע, את הבנתם את הנקודה? אם אתה מסוגל להסביר מה זה יש אלוהים, זה אומר בעצם שבתוכך אתה גם מסוגל להבין מה זה אין אלוהים. אז אתה עוד לא הבנת בשלמות שיש. אז נגיד דתיים שכל החיים נולדו לזה, והם לא מסוגלים להסביר מה זה אין. לא, הם מסוגלים. ברגע שהמושג יש אלוהים, יש לו משמעות עבורך, זה אומר שבתוכך גם יש משמעות למה זה אין אלוהים. אחרת לא משמעות ליש. ואם יש משמעות בתוכך לאין אלוהים, זה אומר שאתה בתוכך לא מכיל בשלמות את היש. יש לך 90% יש ו-2% אין, בסדר? ביום שב-100% תהיה באין אלוהים, גם האתאיסטים שאומרים אין אלוהים, יש להם משמעות למה זה אין אלוהים? כן, זה אומר שבתוכך גם יש משמעות שיש אלוהים. רבי נחמן אומר, אם אתה תצליח ב-100% לכפור באלוהים, אתה תראה את אלוהים. רבי נחמן אומר, יש הרבה אתאיסטים שמנסים לכפור באלוהים, כי זה עושה להם רע ללב שיש אלוהים. הוא אומר, ואם אתה תצליח בשלמות לכפור באלוהים, זה מאוד קשה. אבל אם תצליח להגיע למוחלטות שאין אלוהים באופן מוחלט, עד כדי כך, שאתה לא תבין יותר מה זה המילה אלוהים, כאילו אין לך משמעות מה זה אומר, באותו רגע אתה תראה את אלוהים. אבל אתה צריך שיהיה בשלמות, כי אלוהים הוא האמת. לראות את אלוהים פירושו להבין את האמת של המציאות. מה האמת? יש תכלית או אין תכלית? אנחנו תכף נקרא פה את הצוהר תעשה לתיבה, כי כל הפואנטה של הצוהר תעשה לתיבה זה הפואנטה של האמת. כל התורה הזאת מתבססת על עניין של האמת, ולראות את אלוהים פירושו למצוא את האמת לגבי דבר אחד בחיים. כך דבר אחד בחיים, שאלה אחת בחיים. למה אני מחפש את זוגיות? למה אני חיה? למה אלוהים ברא את העולם? האם יש תכלית לחיים שלי? מה התכלית של החיים שלי? האם אני טובה? האם אני רעה? דבר אחד, אבל תחקור אותו עד שתגיע למוחלטות מושלמת שאין שלמות אחריה.
אחת הבנת דבר אחד, לא משנה מה, בשלמות סיימת את המשחק. אלוהים פירושו להסתכל לאמת בעיניים, זה נקרא אלוהים. לא משנה על מה, לא משנה על מה בכלל. כך דבר אחד שמציג לך, מחשבה אחת, למה אני רוצה ככה? מה הסיבה? אבל לחקור עד שלגלות בדיוק את העניין. עכשיו אני... זה אפשרי. דבר אחד, לא משנה מה, מה שבא לך. אז אני אגיד. את עושה, הכל, אני גם אסביר לך למה, כי כדי להבין דבר... מה הסיבה לסיבה? למה אני רוצה את מי שאני רוצה? את עומדת מול הארון, את רואה שלוש סמלות, את אומרת, זאת הכי יפה. אני עכשיו חייבת להבין למה אמרתי שזאת יותר יפה, למה? אבל במוחלטות, למה? כי הצבע הזה עשה לי אסוציאציה כזאת וכזאת, אוקיי, ואז? כי הצבע הזה עושה לי אסוציאציה כזאת, והאסוציאציה גורמת לי להרגיש טוב, למה? כי זה, ולמה? עד שתבין מוחלט, זה הסיבה, הנה זה, זה הסיבה. ואם פעם אחת תבין את הסיבה, אתה בעצם תראה את אלוהים ואז סיימת את המשחק. לא משנה מה סתם על הצבע של החולצה בארון, למה אני אוהבת את החולצה הזאת. כי כדי להבין למה את אוהבת את החולצה, את צריכה להבין מה גורם לך לאהוב, ומה זה אני, ולפי מה אני רוצה, ולפי מה החלטתי שזה טוב, ולפי מה החלטתי שזה רע, ומה זה טוב, ומה זה רע, ומה זה זה. אבל בפעם אחת, לא משנה מה, משהו אחד בשלמות. את אוהבת מישהו? למה אני אוהבת אותו? פעם, אבל במוחלטות, שתגיעי למצב שבו, אה? אבל איך אני יודעת מתי זה נגמר? כשאלה, תהיה לך את השאלה. ביום שיגמרו לך, אני אומר לך, תביני, כל הדברים, כל השכלים מחוברים בקצה. כאילו, התשובה לכל השאלות היא אחת. התשובה לשאלה למה הסינים נראים ככה והיפנים נראים ככה, היא בעצם בשורשה, היא אותה תשובה לשאלה למה הייתה שואה, ואותה תשובה לשאלה מה התכלית של החיים. בסוף, התשובה לכל השאלות היא אותה תשובה. ותשובה אחת להכל. זה לא יעזור לך שאני אגיד לך את התשובה, אה? לא, תקטן את זה, עושה קאטים. ועכשיו תזיקים. אין לזה משמעות שאני... כן, אתה יודעת מה התשובה? התשובה היא שהכל אחד ואין שאלה. הבנת את התשובה? מה זה אמר? מה זה אומר? איך זה קשור? מה זה מתחבר? איך זה קשור לסינים? תתבונני, אני נותן לך אומר לך, תקשיבי, את צריכה להגיע לשם, ועד שלא תגיע לשם תסבלי. ואת לא צריכה שאני אגיע לך תסבלי, כי את כבר סובלת. אז אני אומר לך, את צריכה להגיע לשם, אני מביא לך איך. שאלי שאלות. תתחילי לעשות ברור עצמי, להיות אמיתית, מה האמת? האם אני באמת צריכה את הכסף הזה או לא? האם אני באמת אוהבת את הבחור או אוהבת את מה שהוא נותן לי? האם אני אגואיסטית, או שאני, האם אני באמת אוהבת אחרים, או שאני רק אגואיסטית ואני חושבת שאני אוהבת אחרים? האם אני באמת חושבת שיש אלוהים, או שאני רק מנסה לשכנע את עצמי כי זה יגרום לי להרגיש יותר טוב? מה האמת? להיות במוחלטות, כי אלוהים, ההגדרה שלו היא מחויב המציאות. אלוהים הוא המחויב. האמת היא מחויבת. אם פעם אחת תבין מה זה אלוהים, זה נקרא שהבנת את המחויב, סיימת את הכל. בואי נמשיך. רוצים שזה או שנמשיך? הבנו את העניין? פחות או יותר. הנושא פשוט, לנסות להבין, תביני. אם פעם אחת תביני את המציאות, בעצם סידרת לעצמך את הדייט הכי טוב בעולם לנצח. אני אגלה לך גם את מי תפגשי בסוף. אם תלכי בדרך שלי, אם היא בסוף, במי תתאהבי. בעצמך האמיתי. אם אני אתאהב בעצמי האמיתי. את יודעת מי זה עצמך האמיתי? לא. לא, לא, לא צריכה יותר, כי את לא הבנת. מי זה עצמך האמיתי? המציאות זה עצמך האמיתי. את באמת חושבת שאת זה החתיכת בשר שיש פה על הספה? לא, אני זה מה שקורה לי באותו רגע, זה המחשבה שלי באותו רגע, הרגע שלי באותו רגע. כל מה שאמרת עכשיו זה חלקים שלך. את האמיתית זה הכל. חלקים של זה מה שקורה לך, איך שזה, זה רק חלקים, זה לא את. באותה שנייה, אני באותו רגע, נתון, בשנייה. זה מה שאת חווה, חלקית, זה חלק ממך. כל מה שהוא מרגיש עכשיו זה גם את. כל מה שאני חושב עכשיו זה גם את. היד הזאת זה גם את. אתה אמורה לחוות את זה. אתה אומר, הכל קשור להכל. הכל אחד. הכל עשוי מאותו חומר, הרגשות שלך, הגוף שלך, הנשמה שלך, הספר הזה. הכל עשוי מאותו דבר, אלוהים, הכל עשוי. פעם אחת תביני מה קורה כאן, פעם אחת. מה קורה כאן? מה העניין? למה זה קיים? זה קיים? למה זה קיים? מה הסיבה? פעם אחת ייפול לך הסימון. לא, זה לא קיים, זה לא אומר שזה לא קיים. אז את מחפשת להכיר, אז מישהי שלא קיימת מחפשת להכיר מישהו שלא קיים. אבל מה אני אעשה? זרקו אותי לעולם גשמי, מה אני אעשה? אבל למה שאת קיימת? אני לא... אה, זה העולם הגשמי כן קיים. בתודה.
תודעה מסוימת. והתודעה קיימת, והתודעה קיימת. התודעה קיימת. בתודעה מסוימת, כן, יש את זה. אז כן קיים, אז זה לא הכל אחד, זה לא הכל אחד. זה לא באמת קיים, ברור לי שלא. ברור, עוד פעם ברור לך שלא. שהעולם הזה קיים? הוא לא באמת קיים. לי לדוגמה ברור שהוא קיים. שהעולם הזה קיים? כן, זה לא שמדברת איתי. את אומרת שלא, אני אומר שכן, מה לעשות? זה לא, תודה לא. לי ברור שזה מצב טוב. אה? לי ברור, זה הרבה יותר מצב טוב, שנקרא את העולם הזה. אז זה קיים כמצב תודעה. כן, רק מצב תודעה מעצבן. למה? כי יש לו רצף. אתה תקוע. כי אין לו סוף. כפון לא נגמר, אין לו סוף. זה בור ללא תחתית. אבל בעולם הזה זה מקום אחד שיש בו רצף. מה? בכל מצבי התודעה שאתה יכול להיות בעולם הזה, כן, כשאתם חושבים, כן, מוצב, פלורנטין, שימי נקודת הנחה שאין שום הבדל בין העולם הזה לעולם הבא, לעולם שלפני, לעולם של הכל. אז אני מסביר לך שתדעי שזה אותו דבר. איך אותו דבר? כי התודעה לא משתנה. יש לך גוף, תמיד יהיה לך גוף. גם אם עכשיו נחתוך לך את הראש, עדיין יהיה לך גוף. הסיבה פשוטה, כי האני שלך זה הגוף שלך, החוויה שלך, התודעה שלך זה הגוף שלך. לא. לא? מה זה אני? זה החולצה שלך, הגוף שלך זה החולצה. לא, ממש לא. הגוף שלך זה לא החולצה שלך? לא. טוב, אוקיי. אני גם לא הגוף שלי. ומה אמרתי שהוא? אמרתי שהוא החולצה שלך. לא אמרתי שהוא את, אמרתי שהוא החולצה שלך. דיינו, העני שלך הוא אותו עני עם גוף או בלי גוף. מה, בגלל ששמו לך חולצה, אז עכשיו את מישהו אחר? סבבה, אז אני, נכון. אותו אחד עם חולצה, בלי חולצה. אותו אחד. זה אותו אחד עם חולצה או בלי חולצה, נכון? זאת אומרת שזה לא ישתנה בעצם. זאת אומרת שזה לא ישתנה עם גוף או בלי גוף. התחווית, אותו דבר. אבל בגוף אתה גם חווה כאב. אז את מחוץ לגוף, הכאב הוא לא בגלל הגוף, הכאב הוא בגלל החוויה שאת חווה את מה שקרה לגוף. אז בלי גוף, את תראי משהו, יש לי שאלה, כאב את חווה רק בגוף? אם עכשיו תראי שחותכים מישהו עוד גם... אם עכשיו תראי שחותכים מישהו עוד גם תחווי כאב, נכון? זאת אומרת שזה לא בגלל הגוף. זאת אומרת, את יכולה להיות בלי גוף, ולראות משהו ולא לרצות אותו ולחוות כאב. אוקיי. הכאב הוא לפי הרצון. אם יש משהו שאת לא רוצה אותו והוא קורה, את חווה כאב, זה לא בכלל לא תלוי. גם אלוהים יכול בלי גוף לחוות כאב, כי הוא לא רוצה שמשהו יקרה וזה קורה, אז הוא שובד, זה לא... אני אמשיך פה את הסיפור, ואז תראו איך הכל מתחבר, כי למזלנו הגדול הכל מתחבר. באנלוגיה אלינו, עכשיו נפרש את הכל, אלך נמצא זוגיות. אוקיי. כי בסוף גם שאני רוצה, אחרי כל הרוצה. כן, אפשר. בוא נעשה הפסקה כמה דקות, כן. כן, מה השאלה? אמרת שהמאמרת זה אוף עצמך. השאלה הנשאלת, זה איך בן אדם בעצם, בוא נצטרך להעמיק בדבר, כן? אבל השכר, הבונוס, זה שאתה מקבל את הכל במכה אחת. אתה לא תלוי יותר בעניין. אני אתן לכם דוגמה אחת שננתח אותה, בסדר? זה דוגמה. הנושא הוא פשוט. שלב ראשון, שבזה מתמקדת כל התורה הזאת, בנושא שאתה צריך להיות אמיתי. בסוף אתה אמור להיות אמיתי עם עצמך, ותכף תבין איך הנושא של האמת מתחברת לעניין. אתה חייב להיות אמיתי עם עצמך בטירוף, בצורה חולנית. צריך להיות כל כך אמיתי עם עצמך, עד כדי כך שלא תוכל להגיד שאתה אמיתי עם עצמך, כי אין משהו אחר. להגיד, כמו ילד קטן, אי אפשר להגיד שהוא אוהב את עצמו, כי הוא עוד לא יודע מה זה לא אוהב את עצמו, כן? כאילו כל כך אמיתי עם עצמך, ילד קטן נגיד לא יודע לשקר עדיין, אוקיי? כאילו ברמה הזאת. מה זה אומר? דבר ראשון, תהיה אמיתי עם עצמך, שים את הקלפים על השולחן, ותודה באמת שמה שאתה באמת מחפש זה לא את הזוגיות. אתה מחפש את התחושה שהזוגיות נותנת לך. דבר ראשון, תתחיל להיות תכליתי. אני רוצה את מה שהזוגיות נותנת לי, אתה יכול להגיד, אני לא מוכן להתפשר על חיקויים, מקובל. אבל אני רוצה את התחושה. לא צריך דווקא את הזוגיות, צריך את התחושה. ואני רוצה שזה גם עכשיו, שלב ראשון תגיד מה אתה באמת רוצה. שלב שני, תאתגר את עצמך. תגיד, לא רק שאני רוצה את התחושה הזאת, אני גם רוצה שהיא תהיה באין סוף ושגם תגדל כל הזמן. אל תפחד, תהיה אמיתי, אל תפחד. כי אני רוצה את התחושה הכי טובה בעולם של זוגיות, הכי גדול שיש, כל יום, כל היום, כל הזמן. עכשיו, קודם כל תהיה אמיתי. תכלס, אם לא תבקש איך תקבל. הנה, אלוהים אמר לו, תבקש. יש לי לתתך את הכל. אם לא תבקש איך תקבל, קודם כל תבקש. לבקש פירושו לרצות.
יש לך מלא הזדמנויות. אם לא תרצה, אתה לא אין לך כלים לקחת את השפע. אתה צריך לרצות. עכשיו, איך משיגים את הדבר? אז מתחילים, הלוגיקה אומרת שאתה אמור ללמוד מהגלוי על הנסתר. תבדוק את מה שאתה יודע, ובאמצעותו תלמד על מה שאתה לא יודע. זה הרעיון. אוקיי, מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר, תדמיין סיטואציה זוגית כלשהי שבה טוב לך, שזה יכול להיות דייט טוב, זה יכול להיות חיוך שחיכו אלייך, זה יכול להיות כל סצנה שבה טוב לך, אוקיי? ותנסה לגלות מה השורש שגרם לך להרגיש טוב. אני אסביר, רבי נחמן אומר שכל השמחות, מה שמשמח אותך זה רק רגעי. רק רגעי. אתה לא באמת, השמחה נגמרת לך, מתחילה ונגמרת, מתחילה ונגמרת, מתחילה ונגמרת. רבי נחמן אומר, זה דבר, זה חיסרון אחד של הדברים שמשמחים. חיסרון נוסף של הדברים שמשמחים, שאתה לא יכול בבת אחת ליהנות מכל הדברים. אתה לא יכול ליהנות בבת, באותו רגע, ליהנות גם מהארוחה, וגם מפה, וגם משם. אתה לא יכול בבת אחת ליהנות מהכל. ורבי נחמן אומר שיש לזה פתרון. יש דרך שאתה יכול ליהנות מהכל, בבת אחת כל הזמן. איך? על ידי שתהנה מהשורש של הדבר. כי אם אתה, יש שורש שבו יש את ההנאה, והנאה יורדת למטה לפיצולים. עכשיו אם אתה נאחז באיזה פיצול, אתה נגיד נאחז באיזה פיצול, אז הפיצול מתחיל ונגמר, מתחיל ונגמר, אתה קורא on off, on off. אבל אם אתה בשורש, אתה תמיד ב-on, always connected, אוקיי? עכשיו, דבר נוסף, אם אתה בפיצולים, אז אתה אף פעם לא נהנה מהכל במכה אחת, אתה תמיד בעוצמות חלשות, פה אתה נהנה על האהבה, פה אתה נהנה מביטחון עצמי, פה אתה נהנה משמחת חיים, פה אתה נהנה מסיפוק, פה אתה נהנה מריגוש. אבל אם אתה בשורש, אז אתה מקבל את הכל במכה אחת, כי בשורש יש לך את כל הריגושים כל הזמן. שזה אומר לחפש את השורש. מה זה אומר לחפש את השורש? קודם כל תבין שיש שורש, אנחנו לאט לאט, תבין שיש שורש. מה זה אומר? זה אומר לקחת לדוגמה סצנה זוגית שבה טוב לך, ולנסות לגלות למה הדבר הזה גרם לי להרגיש טוב. למה? מה קרה שם? תני עד דוגמה לרגע, בואי נאתגר הרגע המאושר ביותר, או שלך, או שאת חושבת שמישהו יכול להרגיש הכי מאושר בסצנה זוגית. נגיד בחתונה, לא יודע מה, נגיד דוגמה, שיש ילד, תנו דוגמה. ואז ננתח, ננסה לראות, תן לכם את הכיוון, תבינו, למה אנחנו לא נגיע עד הסוף? כי הסוף זה אלוהים. מבחינתי אפשר לשבת להגיע עד הסוף. יש לנו זמן עד שנמות פה בלי לאכול, בלי לצעות, בלי לישון. אבל אני אומר על העיקרון, אני אתן לכם את הכיוון, אוקיי? קחי דוגמה לדבר. אתה רוצה לתת דוגמה? אוקיי, תני דוגמה לרגע הכי מרגש, הכי יפה שאת רוצה להנציח אותו. כן, דוגמה. זה הרגע היפה ביותר? היפה ביותר? לא, זה אותו רגע שאותו את רוצה להנציח לעד? כן, עכשיו בואי נגיד ניקח נגיד את הנושא של הסקס. עכשיו סקס יש לך הרבה וריאציות, כי זה לא כל סקס יוצר את אותו תחושה. תלוי מי, תלוי מה. אבל בואי נגיד ניקח רגע אחד מסוים וננסה לחקור למה הוא גרם לך להרגיש טוב. מה הסיבה? מה אנחנו בעצם רוצים? אנחנו מנסים לגלות את המנגנון הרגשי בתוך האדם שהוא אחראי. יש טריגר שמופעל, הסקס, האהבה, המשיכה, רק טריגרים שמפעילים בתוכך משהו שתרגיש טוב. עכשיו, אם תגלה איפה הכפתור הזה, אז תוכל ללחוץ עליו, מתי שיבוא לך. אתה לא צריך לחכות שמישהו יגיד לך שהוא אוהב אותך. אתה תוכל ללחוץ בכפתור, ואם תחזיק את האצבע לחוץ, אתה תמיד יהיה פועל. למרות, אני אגלה לכם סוד. אתה לא צריך להחזיק את האצבע לחוצה על הכפתור. זה הפוך בכלל, יש, אתה מתוכך זה תמיד פועל, יש משהו שחוסם, אם תעיף את החוסם, אז אתה אפילו לא צריך להתאמץ בכלל. אתה לא צריך להתאמץ להרגיש טוב, אתה צריך להפסיק להתאמץ שלא להרגיש טוב, תפסיק להמלל את עצמך. אוקיי, בואי ניקח דוגמה, נגיד נושא נגיד של מין, אוקיי? מה, ממה לדעתכם נובעת ההנאה? הנאה גדולה, ממה? עכשיו יש פה מלא דברים, כן, מלא דברים. זה גם פיזי, זה גם חיבור. נכון, בוא ניקח דוגמה, בן אדם מרגיש יותר טוב, למה? מהרבה סיבות, נו, תתחילו לתת סיבות. אתה פחות בהגנה. נרשום, אחד, בן אדם חווה פחות צורך להגן על עצמו. מרגיש אהוב.
רגע, רגע, בוא נעצור. זאת אומרת, כשניתן שכבר נביא, מה זה אומר? זאת אומרת שאתה בעצם, דרך אגב, הסקס הוא בעצם חבילה מרוכזת של הרבה רגשות טובים. אם עשו עסקת חבילה, תעשה את זה, ואז עסקת חבילה שמלא רגשות טובים, אוקיי? עכשיו, אבל בוא נבין מה הוא בעצם מחפש. הוא מחפש את העסקת חבילה של הרגשות. עכשיו, השאלה היא איך משיגים את אותו חבילה מאמצעות דבר אחר. או בלי תלוי, בלי לא תלוי בדבר. אז את לדוגמה אמרת, בן אדם לא מרגיש צורך להגן על עצמו, נכון? תסבירי, בואי נפרד את זה טיפה. מה זה אומר? אוקיי. שאתה, בלי הגרשת בזים, אתה הכי טבעי. יפה, אוקיי. ולמה זה גורם לך להרגיש טוב? כי אתה מרגיש מה? מקובל, אהוב. כן, כמו שאתה אוהבים אותך. אני כותב, בלי מסכות. אוקיי. אוהבים את כל מה שלך. את מה שאתה מזדהה איתו דרך אגב. כן, כל מה שמזדהה. אוקיי. זאת אומרת, שמה בעצם גורם לך להרגיש טוב? עכשיו תביני, במין יש מלא, התשובה הזאת שנתת יש עוד 1,000 תשובות. אבל בוא נגיד, ניקח את הדבר הזה. זאת אומרת, שלו יצויר, שהיית מצליח לגלות איך להשיג קבלה עצמית מוחלטת בשלמות, תמיד, אז היה פחות דבר שהיה גורם לך ליהנות ממין. זאת אומרת, היה לך את זה גם בלי זה. נכון או לא נכון? מי הבין אותי? אם היה לך משהו בתוכך בשלמות... קחי לדוגמה את הסיבה הזאת. גם בלי... אני אתן לך דוגמה. נגיד שמישהו אומר לך שאת יפה, זה גורם לך להרגיש יותר טוב. למה? כי זה גורם לך לחשוב שאת יפה. לא יצויר שהיית כל כך בטוחה בכך שאת יפה, שגם אם כל העולם היה אומר לך שאת מכוערת, היית חושבת שאת יפה. אז לא היה משמעות לזה שאומרים לך שאת יפה. נכון? אנחנו מסכימים על זה? אם היית בטוחה ב-100% שאת יפה, עד כדי כך שלא היית מבינה מה זה אומר שאני יפה. שאני יפה? מה אתה מדבר? כי כשמישהי מבינה שהיא יפה, זה כמו שאמרתי לך על האחדות, כשמישהי מבינה שהיא יפה, היא בעצם בראש שלה יכולה להבין שהיא לא יפה. רגע, יש יפה, לא יפה, אז אני יפה. נכון? את צריכה כל כך לדעת שאת יפה, עד כדי כך שלא תביני מה זה בכלל יפה. ילד קטן, בן שנה, שאומרים לו אתה יפה, הוא מבין מה זה אומר? אין אצלו יפה ולא יפה. את צריכה כל כך להיות בהכלה. את כבר התייאשת. חכי, אני מסביר לך את הדרך. מה את לחוצה כל כך? קודם כל לרצות. אם לא תרצי, איך תגיד? תגיד למה את לחוצה, כבר היית שם. הרי כשהיית ילדה, ראית ככה. הרי ילד הרי נולד ככה, רק דפקו אותו אחר כך, שיגעו לו את המוח. אמרו לו, לא, זה יפה, זה לא יפה. את פעם היית ככה. כלום, לעשות reverse engineer, לחזור אחורה ונגמר הסיפור. אני אסביר לך איך, אבל שתביני שכבר היית ככה למזלך הגדול. אני מבינה שהייתי ככה. אז זה אותו אחד. רק את כבר רגילה כמה עשרות שנים לחשוב אחרת. זה מה שאמרנו, סביב רשאים את הלכון. אם אתה כבר רגיל הרבה זמן לחשוב שגוי, אז זה... יכול לחסור את זה? למה לא? ולו רק משום שזה באמת ככה. ואדם שקרן, כל מה שאתה צריך לעשות זה להפסיק לשקר. זהו. מצד האמת, בוא נגיד ניקח את הנושא של יופי. אני יודע שיהיה לכם קשה להבין את זה, אבל מצד האמת, יש באמת משמעות ליופי? מה זה יופי? יופי זה הגדרה. הם החליטו שהצבע האדום אוהבים אותו. למה? כי עשה להם אסוציאציה למשהו, גרם להם בראש להרגיש משהו, אוהבים אותו. אין מצד האמת האובייקטיבית זה אחד. עכשיו, אם היית מספיק אמיתי, היית חווה את זה. ואז לא המשמעות לזה שאומרים לך שטיפה או לא. תסבירי, מה הובן? אין מה להסביר. לא, זה קשה לומר להסביר את זה, זה מין כאילו משהו שאתה... היא אומרת, אין מה להסביר, את אומרת קשה להסביר. אומרת קשה להכיל את זה. תקשיבי, זה פונקציה, זה תלוי בדבר אחד. את רוצה לדעת במה זה תלוי? בעד כמה, במה זה תלוי? בעד כמה את אמיתית. אם היית אמיתית באמת, רבי נחמן תכף אומר, בן אדם צריך להיות אמת, נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופי. אתה חייב להיות אמיתי בטירוף, בצורה חולנית. אם היית ממש אמיתית, היית מבינה שכל העולם הזה זה לא יותר מאשר משחק, ובתוכך היית חווה אותו כמשחק. זאת אומרת, קודם כל היה לך שלמות פנימית, ושום דבר לא משנה לך, ואחר כך צחקי את המשחק. אז שום דבר לא מפריע לך בעולם, היה לך טוב מבפנים, מוחלט תמיד בשלמות. אוקיי, בואי נמשיך. תני עוד דבר שבן אדם נגיד שהמין גורם לו להרגיש טוב. שאתה מרגיש אהוב. מרגיש אהוב, אוקיי.
זאת אומרת שגם פה, לא יצוער שהיית מצליח להרגיש אהוב באותה עוצמה בלי זה, אז לא היית צריך את זה. אתה זורק את השכל גם, זה הכי קרוב לאלוהים בעצם, לזרוק את השכל, לא... מבינות אותה? ברמה של הסיפור? לא להיות במים. לדוגמה, זאת אומרת, שלא יצוער שהיית מצליח את חיי היום-יום לחוות אותם בלי המים, היית אותו דבר. את יכולה לשאול איך עושים את זה? מה, אני יכולה את כל זה להשיג? למזלך הגדול, זה תלוי בדבר אחד. אני יכולה להשיג את זה לכמה דקות ביום או לכמה... כשלא יודעים את הדרך, אז קשה להשיג אותה. אבל אם היית יודעת את הנוסחה המדויקת, היית יכולה להשיג את זה כל יום, כל יום, כמה שבא לך. את מה? את מה שאת רוצה. מה שאני רוצה? מה שבא לך ראש. וואלה, את הנוסחה המדויקת היא לחקור את זה, אבל... הדרך כן. זה תלוי בדבר אחד, ברמת האמת שלך. אם תצליח להיות אמיתית לגבי דבר אחד בחיים שלך, סיימת את הכל. קיבלת את כל מה שרצית אי פעם. כל מה שרצית, תרצי, אולי תרצי, אולי לא רצי, הכל קיבלת במקרה. כל מה שכולם אי פעם רצו וירצו, קיבלת. תלוי בדבר אחד, עד כמה את אמיתית עם עצמך. פעם אחת, לגבי דבר אחד, תהיה אמיתית עם עצמך. אה? תראי, זה לא קל. לא קל, העולם הזה זה שקר מההתחלה ועד הסוף. זה עולם השקר, כל פה שקרים. אני יכולה להיות אמיתית בתוך השקר. נכון, אבל השאלה היא מה את חובה? לא, אמרתי, זה לא קל, כי אתה כאילו צריך להתנתק בראש שלך מכל השקרים. יש סיפור לרבי נחמן על הנושא של השקרים, הסיפור על המלך עם הענבה. אם נספיק, נספר לכם את הסיפור, סיפור מטורף. על אחד שרצה לראות, היה אחד חכם שרצה לראות את המלך, והמלך הזה אף אחד בעולם לא ראה אותו. ובסופו של תהליך הוא הצליח לראות את המלך רק אחרי שהוא גילה את כל השקרים של כל המדינה. הוא כאילו גילה, הנה עוד שקר ועוד שקר ועוד... פשוט לגלות את כל השקרים, תראה זה שקרן וזה שקרן, פשוט את כל השקרים לגלות עד שתגלה מה האמת. כאילו לעשות אלמינציה, כי אלוהים זה האמת. עכשיו אם אתה על שקר אומר שהוא אמת, אתה בעצם מחליף חיקוי. אם אתה לא תפחד ותגיד זה שקר, זה שקר, זה שקר, אל תפחד. זה שקר, זה לא באמת טוב, זה לא באמת רע, זה שקר. אם תהיה אמיתי, בסופו של דבר, אתה תחשוף את כל השקרים ואז תתגלה לך האמת. בדיוק כסביב רשעים יתהלכון. השקרים מכסים את האמת. תתחיל לחסות, להעיף את השקרים. עוד שקר, עוד שקר, עוד שקר. תחפור לעומק עד שתמצא את האמת. שזה בעצם נקרא לראות את אלוהים. לראות את אלוהים פירושו למצוא את האמת. פעם אחת להיות אמיתי עם עצמך. פעם אחת, פעם אחת תהיה אמיתי. תבין את האמת, סיימת. אז מה הצעד הראשון? הצעד הראשון זה להיות אמיתית עם להיות אמיתית עם עצמך בצורה חולנית, לנסות לגלות למה. קודם כל זה למה הדבר, קודם כל להיות אמיתית לגבי מה אני רוצה, להבין שמה שאת רוצה זה את התחושה האמיתית המקורית, וזה רק טריגר. את האמת, מה למה הדבר, קודם כל להיות אמיתית לגבי מה אני רוצה, להבין שמה שאת רוצה זה את התחושה האמיתית המקורית, וזה רק טריגר. האמת, מה לעשות? אתה אגיד, אני לא יודעת איך להשיג. בסדר, מותי אמיתי, תגיד, אני לא יודעת איך להשיג את אותו תחושה בלי זה. אבל עדיין אני זוכרת שאני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה. כי אם אתה חושב שאתה רוצה את הזוגיות, אז אתה נמצא בזוגיות ורע לך, ואתה נשאר שם, כי אתה חושב שאתה צריך את הזוגיות. אבל אם אתה זוכר שבכלל אני רוצה את הזוגיות כדי להרגיש טוב, אז אם אתה לא טוב, אתה עזוב. אבל למה הוא נשאר בזוגיות? כי למרות שרע לו, כי הוא הפך את היוצרות, הוא חשב שזוגיות זה התכלית. אבל לא התכלית, זה רק אמצעי. התכלית שתרגיש טוב. מה ראשון את אמיתית? מה אני באמת רוצה? את הטוב. דבר שני, לשאול את עצמך, למה טוב לי בזוגיות? כי יש לי ביטחון, כי זה, כי זה, כי זה, אוקיי? ואז בעצם להמיר, בעצם לפרש את הרצון שלך. אין, לקחת דף ועט או לוח בבית גדול, שלט. אני רוצה להרגיש ביטחון. זה נכון שבזוגיות הוא נותן לי ביטחון, אבל אני לא רוצה אותו, אני רוצה את הביטחון. אני רוצה להרגיש אהובה. אז מה אני... עכשיו, זה נכון שבזוגיות אני מרגישה אהובה, אבל מה אני רוצה? את האהובה, לא את הזוגיות. אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי איך שאני. אז מה את רוצה? את לא רוצה את הזוגיות. תפסיקי לשקר שאני רוצה את הזוגיות. לא רוצה את הזוגיות, רוצה להרגיש אהובה. תהיה אמיתית. כאילו, אל... עכשיו, למה בן אדם מפחד? הוא מפחד, לא יודע מה מפחד. אל תפחד, תהיה אמיתי. מה האמת? מה את רוצה? את רוצה להרגיש טוב? תגיד, רוצה להרגיש טוב. אני רוצה להגיע למצב שאני ארגיש שאני הכי יפה בעולם. זהו. בלי להיות תלויה במה שחושבים עליי. זה מה שאת באמת רוצה, תגידי את זה. אבל זה לא נגמר בזה, ואני רוצה להיות בעולם. זה כאילו, צריך להנשיח. אמרתי שזה נגמר, אבל אם לא תבין את זה, איך תתקדם הלאה? בסדר. אחרי שהבנת מה אתה רוצה, אז קודם כל זה אומר
שהאנרגיה שלך ממוקדת לפחות לכיוון הנכון. כי אם האנרגיה שלך זה בלחפש דייט, אז אתה עדיין תקוע בקליפה, במסביב, אתה לא קולט שאתה בכלל מחפש משהו אחר. אבל אם אתה לוקח את כל האנרגיה שלך לחפש עכשיו את מה שאתה אומר, עכשיו לדוגמה לוקחים דבר אחד והולכים איתו עד הסוף, לדוגמה, מה נגיד הדבר החשוב ביותר שזוגיות נותנת? כל אחד זה משהו אחר, זאת אומרת, כל אחד מחפש זוגיות מסיבה אחרת, נכון? כל אחד, נגיד בחורה שהיא ממש יפה, אז היא מחפשת זוגיות לא כדי שיגידו לה שהיא יפה, בשביל שהיא תרגיש שיש לה ערך, כי יכול להיות שבגלל שהיא יפה, היא חושבת שאין לה ערך שכלי. אז היא רוצה שיעריכו אותה בגלל מה שיש בה ולא בגלל האופי שלה, אז היא בכלל מחפשת זוגיות מסיבה אחרת. ואחורה חכמה בכלל רוצה שיגידו לה שהיא יפה. כל אחד מחפש... אז כל אחד נגיד שיקח, נגיד, את נגיד, סתם מישהו פה שייתן סיבה, מה הדבר המרכזי שמניע אותו לחפש זוגיות? מהו אותו רגש, כי הזוגיות תראה לך מלא דברים, אבל מהו אותו דבר... צורך הביטחון, סבבה, אוקיי, בואי נפרק. זה היה מאוד דברים שאמרתי. לא, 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 בואי ניקח אחד, בואי ניקח את המרכזי, נלך עם המרכז, כאילו נלך לשורש. אוקיי. אוקיי, ביטחון. איזה סוג של ביטחון? תפרטי. מה, כלכלי, רגשי, נפשי, שלא תמותי לבד, שכשתיקברי שיהיה מישהו לידך? לא, אני יודע, סתם, עשיתי בהומור, כן. לא, יש אומר, אני לא רוצה להיות בבית קברות לבד, אני רוצה שילד עם מישהו. זאת אומרת, זה כאבסורד, אבל יש כאלה שתהיה בטוחה שחושבים ככה. הם כל כך טיפשים שהם רוצים גם אחרי שהם מתים שהם מישהו לידם. אתה כבר מת, אתה כבר לא שם, אתה כבר מקום בקר, מה אכפת חפת אני מצא? לא, אני רוצה שהוא יהיה לידי. טוב, בואי נתקדם, נו. אוקיי, מה זה אומר ביטחון? מה זה אומר ביטחון? תסבירי. מה זה אומר ביטחון? רגע, תעצרי, תעצרי. אני רוצה שתביני מה אנחנו עושים עכשיו. אנחנו עכשיו בעצם עושים בירור של הרצון. כשאת אומרת אני רוצה ביטחון, זה כמו הבן אדם שאומר אני רוצה זוגיות. אתה לא רוצה זוגיות, אתה רוצה את התחושות שהזוגיות נותנת לך, אתה לא רוצה ביטחון. בואי נפרט, מה זה אומר? איזה ביטחון? מה בדיוק את רוצה? אני רוצה להרגיש ביטחון, והזוגיות נותנת להרגיש ביטחון. מה את רוצה? מה זה אותו ביטחון? מה את רוצה? אני רוצה עוד בן אדם שיהיה חלק מהחיים שלי בצורה, שיהיה חלק מהפרטים. יפה, זה מה שאת רוצה שיקרה. כן. לא שאלתי מה את רוצה שיקרה, שאלתי מה זה אומר שאת רוצה ביטחון. אבל זה מה שאומרת לי ביטחון. שלא אני לבד מתמודד. את הסברת מה את רוצה. את אומרת מה את רוצה שיקרה, כי זה ייתן לך ביטחון. כן. אבל מה זה הביטחון שאת רוצה לקבל? איזה ביטחון זה נתן לך? מה, ביטחון שמה? אני רוצה לאכול. למה אתה רוצה לאכול? כי אתה רוצה להיות שבע. לא בשביל לאכול. אני רוצה שמישהו יכיר אותי וזה, אוקיי, כי אני רוצה להרגיש ביטחון. מה זה אומר להרגיש ביטחון? בואי ניתן לה שיעית הזה, כי את אולי יש לך סיפור אחר, את אולי בקטע נגיד של בדידות, היא רוצה על קטע של ביטחון. מה זה אומר ביטחון? בואי נעשה הפוך, איך יודעים? מה זה חוסר ביטחון? למה בלי זוגיות אתה מרגיש חוסר ביטחון? אז נבין מה זה ביטחון. במה עושים לפני כמו לפני ואחרי, כן? אוקיי, בלי זוגיות אני מרגישה חוסר ביטחון ככה, ועם זוגיות אני מרגישה ביטחון. בוא נעשה את ה... בוא נבדוק. מה זה חוסר ביטחון? שבזוגיות הוא מתמלא. כן, זה נכון. מה? כאילו, ברגע שאני חוזרת הביתה ואני לבד, ואני פתאום כאילו, אוקיי. אז אני אומרת, what the fuck? זה בדידות, זה לא חוסר ביטחון. זה חוסר משמעות. לא, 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 לא. אני אין לי בעיה שתחליף את ההגדרה, אבל שתביני שזה לא ביטחון. זה משמעות. אומרת, אני לבד, החיים שלי רקניים, לא מצליחה ליהנות, אז אני מרצה מישהו איתי, זה לא קשור לביטחון, לא, אנחנו חייבים להיות ממוקדים. אתה לא יכול להגיד, אני מחפש שם, אתה בכלל צריך להגיע למקום אחר. אבל זה גם וגם וגם. לא, אז בואי נגדיר, בואי ננסה. לא, אבל נכון שזה הרבה, אבל מה המרכז? אני שאלתי אותך, מה המרכז? יכול להגיד בדידות, יכול להגיד משמעות. אני אומר, ביטחון, נכון? לא גם, מה העיקר? ביטחון, שמישהו שאני תיבלה עליה, סדר? ביטחון מאיזה סיבה? שאולי פרצו לבית? לא, שואל ברצינות. לא. שמה, ביטחון שמה? סימי, בואי נפתח את הסיפור. אז אני אומרת, טכנית, לא נעים לי לשם לבד, אני יותר כיף לי לשם לבד. סבבה, אבל מה זה קשור לביטחון? זה נותן לי ביטחון, בלילה. שמה? שאתה עולה. אה, שאולי... לא! רגע, חכי, אתם רוצים לעזור לה, תעזרו לה, אבל בסוף צריך לבוא ממך. את צריכה להבין את זה, לא הם. מה? ביטחון שמה? את יכולה להגיד, זה נותן לי תחושה שביטחון שמצאתי זוגיות. אוקיי, ביטחון פסיכולוגי שמישהו שומר עליך. אוקיי, שנייה, רגע. אז את רוצה להרגיש שמישהו שומר עליך.
זאת אומרת ש... אוקיי, זה הפואנט הזה שמישהו שומר עלייך. בגלל. אוקיי, בואי נפרט את זה, תני הסבר. כי מה, מה את בעצם רוצה, מה את רוצה לחוות? למה את רוצה שמישהו ישמור עלייך? מה, מה הבעיה? מה קרה? כן, נראה לי, תפלת שיקרה לי משהו. מה אמרתי לך שרבי נחמן אמר? שמי שרוצה להרגיש אהבה בשלמות, מה הוא צריך לעשות? נו, זה היה לפני כמה דקות, מה אמרתי? אני לא יודעת. צריך להיפטר מכל הפחדים. עכשיו, זאת אומרת, תקלטי רק מה קורה. יש משהו שמפחיד אותך, וכשאת עם מישהו את מרגישה בטוחה, ואז הוא גרם לך להרגיש טוב, ואז בתת מודע שלך את מחפשת את הזוגיות כדי להתמודד עם זה שמשהו מפחיד אותך. זאת אומרת, שמה בכלל את מחפשת? להתמודד עם משהו שמפחיד אותך. אוקיי. ולכן בן אדם יכול להיות בתוך זוגיות, ועדיין להרגיש רע, כי לא פותרו לו את בעת הביטחון. אבל אם אתה ממוקד, רגע, למה אני בכלל מפחד? למה? אם אתה תגלה ממה אתה מפחד ותפתור את זה, אז ברובריקה הזאת פתרנו אותה, נכון? ופתרנו את זה עוד בשורשו, מה? איך אפשר לפתור פחדים? את לא מבינה שאם אי אפשר לפתור פחדים, אז גם בזוגיות הם לא ייפטרו. כי עובדה שבזוגיות הם נפטרים, באופן חלקי. בואי נבדוק, חכי, גם... בואי נבדוק, תקשיב, צריך לבדוק. מה אמרתי? לפתוח את כל הקלפים, לעשות פעם אחת להבין את המציאות. אנחנו עכשיו בדייט עם אלוהים, למה? כי את מנסה להבין אותו. אלוהים ברא מנגנון של פחד, את אומרת, בוא ננסה להבין אותו. כמו נגיד שאת באה לדייט ומישהו נתן לך מתנה. את לא מבינה, הוא נותן לך, מוציא מכשיר, איזה קופסה, איזה מכשיר, אין לך מושג מה. זאת אומרת, מה זה המכשיר הזה? תסביר לי. אלוהים ברא מנגנון רגשי של פחדים. את אומרת, מה זה המנגנון הזה? בוא נבין אותו. אפשר להתמודד עם פחדים. יכול להיות שנגיע למסקנה שאין שום דרך בעולם לפתור פחדים חוץ מזוגיות, ואז נבין, טוב, אז אנחנו מחפשים זוגיות, אבל לפחות נבין מה מחפשים. קודם כל תגלי בכלל ממה את מפחדת. מה מפחדת? מה מפחיד אותך? מושלם, יאללה, שוט. מה הכי מפחיד אותך? תמיד אני הולך לקצה, מה הכי מפחיד אותך? אני רק אתן לכם טיפ, סתם נקודה. הפואנטה היא פשוטה. קודם אמרנו שאחד הדברים היפים בזוגיות זה שזורקים את השכל. הדרך להיפטר מכל הפחדים זה על ידי שזורקים את השכל. זה תמיד במכה אחת. להבין שהכל אחד זה נקרא לזרוק את השכל. כי אם אתה על שתי ידיים, אתה חווה אותם שהם אחד כמו יד אחת, אז אתה מה זה טיפש כאילו? אתה בסיס של לזרוק את השכל. אבל אז אין לך פחדים, אתה זורק את השכל, אתה באחדות מוחלטת, אתה בהרמוניה מוחלטת. זה מתחבר הכל, הכל מתחבר. בוא נדבר על הנושא של הפחדים נגיד. זה המשך של הזוגיות או שאתה משהו? לא, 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 ברור שזה המשך של הזוגיות. מה הייתה השאלה? איך התחלנו? אמרנו, איך אני יכולה לחוות את הכל בלי? אז אמרנו, טוב, תבדוק למה... לא, מה התכלית? אנחנו רוצים להגיע למצב שבן אדם ירגיש שיא האהבה, שיא השלמות תמיד. אז אמרנו, טוב, בוא נבדוק למה אתה מרגיש טוב בזוגיות, ומזה ננסה להבין מה גורם לך להרגיש טוב, ואז ננסה להבין איך אתה יכול להרגיש טוב גם בלי זוגיות, באותו עוצמה. אז אמרנו, טוב, זוגיות גורמת לה להרגיש טוב בגלל ביטחון. ביטחון בגלל שיש לה פחד מודחק. אוקיי, אז בוא, זאת אומרת שאם היא תצליח, זאת אומרת שככל שהבן אדם יתמודד יותר עם הפחד המודחק שלו, כך הוא יחווה יותר מלאות מבפנים. אז בואי ננסה להבין מהו אותו פחד מודחק. אני יודעת מה הפחד. הפחד שלי הכי גדול זה... אני יכול לרשום על פתק, אני נראה שזה יצא אותו דבר. לא, לא, אני הכי פחדת מזה שאני פתאום לא אתפקד. כאילו שהתפקוד שלי יפגע. זה הפחד הכי גדול שלי בחיים. אז את מבינה שבעצם הפחד הזה הוא הדרייב שלך בחיים. למצוא זוגיות וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת שבעצם מה את צריכה, מה, אם את באמת אוהבת את עצמך, אז מה את אמורה לעשות, מה לפתור? את הפחד הזה. נכון? ואם תצליחי לפתור אותו, בעצם פתרת אותו בשורשו. נכון? זאת אומרת, שלא יצויר שתצליחי להשתחרר מהפחד שלך לא לתפקד, בעצם שיחקת אותה שחבל על הזמן. כי בעצם הצלחת, יכול להיות שאחר כך תרצי זוגיות מסיבה אחרת, כן? אבל בנקודה הזאת, כאילו הסתדרת. כן, אז בוא, את רוצה לדבר על זה, שנמשיך? על ה... על, כן, אני ממשיך איתך. אני רציתם עד הסוף, אני חייב, בוא נדבר רק כמה שאפשר להתקדם. אוקיי, אז הבנתי... כי בינינו בתכל'ס זה רלוונטי לכולם, זה, כן? לא, נראיתי למטה, הבנתי שזה הפחד. הפחד ממה, ולא לתפקד. כן. תני דוגמה, מה זה אומר לא לתפקד? לא תפקד, לא מסוגלת ללכת לעבודה, לא מסוגלת לקום בבוקר ולעשות דברים בסיסיים. זה הפחד שלי.
את מפחדת ש... רגע, ורק בשביל שנסגור את המעגל, אז אני מפחדת לא לדפקן, וכשיש לידי מישהו, אני כאילו יודעת שהוא יתמוך בי תמיד, ולכן אני מרגישה ביטחון, למרות שבינינו בתכלס זה לא תמיד ככה, כי אם את לא תפקידי, זרקו אותך לתודעת. איזה מקום, ושהפיליפינית תטפל בך, במקרה הטוב, אם לא, אז... אל תהיה כל כך בטוחה שכשלא תפקידי, ימשיכו לאהוב אותך. ולכן גם בזוגיות יש פחד. חומי זווים שניכם לא תוכלו לתפקד. מה? פחד לתפקד. בסופו של תהליך שניכם לא תוכלו לתפקד. מה אז תעשי? נכון או לא נכון? נכון. וחוץ מזה, סליחה? מה אמרת? הפחד הבסיסי הוא בסופנות. לא, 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 זה ביתי מלמות. לא, לא, לא אמרנו למות. אמרנו פחד מלא לתפקד. אז ככה, קודם כל גם בזוגיות, יכול להיות שלא תתפקדי ולא יתמכו בך, כי ברגע האמת יכול להיות שהוא לא יעמוד לצידך, יכול להיות. דבר נוסף, בסופו של תהליך שניכם לא תוכלו לתפקד. ודבר נוסף, גם היכולת שלו לתמוך בך מוגבלת. נכון או לא? זה לא שיש לו יכולת בלתי מוגבלת, היחיד שיכול לתמוך בך תמיד מי, זה אלוהים לצורך העניין. אם תצליחי לסדר אותו כדי, זה מה שאני מנסה להציע לך כל הזמן. אם הוא יגיד, יאללה, אני לוקח עליי חסות, אז סבבה. אבל עד שהוא לא ייקח עליי חסות, תמיד... כאילו, את לוקחת מישהו מוגבל, את לוקחת מישהו נכה, בן אדם הרי זה נכה, כי הוא מוגבל ביכולות שלו. זאת אומרת, אני רוצה שהנכה הזה יעזור לי אם אני אהיה נכה. אבל הוא נכה, הוא לא יכול לבטח את עצמו, את רוצה שהוא יבטח אותך? הרי הוא מת מפחד שיקרה לו משהו, את רוצה שהוא ידאג לך? מה היגיון? אין היגיון. לא, יש היגיון לנסות פעם אחת ולתמיד, להיפטר מהפחד הזה בשורשו. איך אני עושה? אז בואי ננסה להבין אותו. ואני, איך את נפטרת? על ידי שאת שואלת איך את נפטרת. רבי נחמן אומר, איה מקום כבודו. אתה רוצה לחזור בתשובה? תשאל איך לחזור בתשובה, זה הדרך. אתה רוצה להשיג משהו? תרצה אותו, זה הדרך. לא צריך שום דבר, רק תרצה אותו. תרצה, תגיע. רק תרצה, לא ביקשו לך שום, תרצה. תקומי בבוקר ותגידי, אני רוצה להיפטר מהפחד לאבד שליטה. זהו, כמה שאת אובססיבית לדברים, קחי את כל האובססיה, את כל האנרגיות הנפשיות שלך ואתה מקדיש שם. זה הדבר שהכי קשה לך, הכי מפחיד אותך, שם תתמקדי. ואת מקדתי, חושבת על הפחד הזה שאני לא רוצה ש... לא, לא חושבת על. עדיין... לא, לא, לא חושבת על. כל המחשבה שלך על. מה זה טוב, אז אני חושבת על. לא, לא, לא. את מקדישה את כל המשאבים הנפשיים שלך עכשיו. כשמישהו בא להציע לך דייט, נגיד, אז את אומרת, רגע, יש לי משהו יותר חשוב עכשיו. אני עכשיו צריכה לפתור איך אני מתפטרת מהפחד לאבד שליטה. כי זה יותר חשוב. זאת האמת. זאת האמת. אם זה לא אמת, זה לא אמת. אם זה אמת, לך עד הסוף על האמת. אל תפחדי, לך על האמת עד הסוף. לאכול חייבים לאכול, לשתות חייבים לשתות, לעבוד כדי לאכול, לעבוד חייבים כדי לאכול, אבל חוץ ממה שחייבים, 100% מהמשאבים שלך מוקדשים לפתור את הפחד הזה. יאללה, תודעת. אל תתחילי לפחד. בזה שהיא, קודם כל, בזה שהיא מפנה משאבים לצורך כך. אל תזלזלי בזה, אל תקפצי לי לשלב הבא. היא פינתה משאבים, אבל מה היא עושה? היא פתאום תגלה אין סוף אפשרויות מה לעשות. לדוגמה, מה שאנחנו עכשיו נעשה, לחקור את הפחד, ומה הוא נובע. אנחנו נחקור אותו, אבל אני רוצה להסביר שלחקור אותו, ההבנה, היא מכך שאתה מקדיש לזה את המשאבים. כי אם זה הדגש, אני כאילו אומר, תתחיל להתמקד. דבר ראשון, במקום לחפש את הזוגיות, תחפש את התחושה הטובה. במקום לחפש באופן כללי, תתחיל למקד מה בדיוק אתה רוצה. אני רוצה ביטחון. במקום ביטחון, אני רוצה ביטחון ספציפי בדבר הספציפי הזה. תתחיל להיות ממוקד, תתחיל את האנרגיה שלך להקדיש, למקד אותו. במקום להתפזר על 1,000 נושאים, קח דבר אחד, תמקד בו. שכשאת קמה בבוקר, שיהיה דבר אחד. אוקיי, אז בואי ניקח, תבינו, זה קריטי הסיפור הזה. שהמשאבים הנפשיים שלך צריכים להיות ממוקדים בדבר. זה חשוב, כאילו בלי זה אי אפשר להתקדם לשלב הבא. אני יכול עכשיו לתת לך תיאוריה שלמה ממה נובע הפחד ואיך לפתור אותו, אבל אם לא כל המשאבים שלך הנפשיים ממוקדים שם, אם אתה עדיין רוצה דברים אחרים, אז אתה לא תפרוץ, אתה צריך את כל המשאבים להשקיע שם. ברור הנושא הזה כאילו? ויותר מזה, והתחייבות של 100%, בן אדם שב-100% ירצה משהו, באותו רגע יקבל את זה. אם תצליחי לגבש 100% מהרצון שלך בלא לפחד, באותו שנייה תיפטרי מהפחד. אני גם אומר לך, במה תלוי היכולת שלך לא לפחד.
בכך שתצליחי למקד את כל הרצון שלך ולא לפחד. אם תצליחי פעם אחת לקחת את כל הרצון שלך, את כל כוח הרצון, נגיד, אני לא רוצה לפחד מהדבר הזה. אם באמת תצליחי, לא תפחדי ממנו. נתתי לך גם את הפתרון. עכשיו אנחנו עושים מיקוד של הרצון, על ידי בירור, על ידי הבנת עצמך, אתה ממוקד, ואם ב-100% תרצה את זה, תקבל את זה. אבל בהתחייבות מוחלטת, רבי נחמן אמר, קח את היד שלך, סתכל עליה. אם ב-100% תרצה שיהיה פה כסף, יהיה פה כסף, בתנאי שב-100% תרצה. שכל כוח הרצון שלך יהיה ממוקד רק ברגע אחד, רק בדבר אחד. זה כאילו כמו, תיקח את כל האנרגיה של העולם, ותן אותו במכה אחת, תעשה מפץ גדול. נכון? כאילו משהו בעוצמה הזאת. קחי את כל האנרגיות הנפשיות שלך, את כל מה שאת רוצה, לנקודה אחת. עכשיו בואי נמשיך, אתה חייב להבין, זה לא, שזה בעצם אומר להיות אמיתי. זה תמיד חוזר לנושא של האמת, תהיה אמיתי, שבאמת תרצה את זה, שאתה כל כך תרצה את זה, בואי נדבר על הפחד הזה. שאת כל כך תרצי לא לפחד מלאבד שליטה, עד כדי כך שכל שאר הדברים בעולם יאבדו את המשמעות שלהם. שאת מבחינתך תגידי, או שאני לא מפחדת, או שאין שום משמעות לשום דבר בחיים שלי. שזה אומר שאת באמת רוצה, כי אם באמת רוצים משהו, אז, שום, אז הכל מאבד את המשמעות. זאת אומרת, אם את אומרת, אני מאוד רוצה את זה, אבל אני מוכן להתפשר על חיקוי זול. על איזה זוגיות, אז אתה לא באמת רוצה את זה. אם אתה אומר, לא, אני רוצה אחת ולתמיד לפתור את הבעיה הזאת בשורשה, ועד שלא נפתרת בשורשה, אין שום משמעות לחיים שלי בשום דבר. זה מראה שאתה באמת רוצה. כי אם אתה אומר, לא, אני מאוד רוצה, אבל בינתיים אני אעשה עוד דברים, אז אתה לא באמת רוצה. אם אתה באמת היית רוצה, היית בן אדם שהוא צמא במדבר גוסס, הוא לא אומר, טוב, אני מאוד רוצה לשתות, אבל בינתיים בוא נשחק פה שש בש. לא, לא, אתה עכשיו צריך לשתות קודם כל, כי אחרת אין משמעות לשש בש. מה שאתה אומר בעצם, אנשים משפחדים, ואז הם, הפתרון לפחד מהזה זה זוגיות, הפתרון זה לעשות הרבה כסף, אבל בעצם הם לא מתקנים. או לעבוד ולשכוח שהם מפחדים. אבל הם לא מתקנים בשורש. ולכן הם נשארים עם פחד תמיד. והפחד תמיד נשאר. זאת אומרת, לא משנה כמה כסף אני אעשה, עדיין יהיה לי פחד שלא יהיה לי כסף. או שהוא לא יספיק, או שיקרה לך משהו שהוא לא יעזור. שזה באמת ראיתי אצל אנשים, שעשו הרבה כסף עדיין עם בהיסטריה. את יודעת מה הבעיה היחידה שכסף לא יכול לפתור? חרדות. הדבר היחיד שהוא לא נותן לך לפתור אותו, זה אתה יכול לקנות הכל. מה אתה לא יכול לקנות? שקט נפשי. לרבי נחמן יש סיפור בסיפורי מעשיות על הבעל תפילה. שהוא מספר שהיו הרבה קטות בעולם. בקט אחת, הדבר החשוב להם ביותר בחיים היה הכסף. כסף, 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 בצורה יותר אובססיבית ממה שיש היום. מטורפים על הכסף, חולים על הכסף. והם יכלו לעשות הכל בכסף, אבל דבר אחד הם לא יכלו לעשות. הם לא יכלו להתגבר על הפחדים שלהם. ובסוף מה ששבר אותם זה היה הפחד. אין לך פתרון. מה אתה יכול לעשות עם כסף? כסף לא יכול לעזור לך עם הפחדים. זה יותר גרוע, כי הפחד הוא גם בלתי מוסבר. יש גם פחדים שאתה חווה פחד, ואין לך גם מושג ממה. אז מה אתה עושה עם הכסף? מה יכול לעזור לך? מה, תיקח כדורים, תסמם את עצמך, כאילו זה הפתרון. וגם מה זה לא עוזר לך, אבל אתה מסומם. זה לא נכון. אליי הם מגיעים אחרי שהכדורים מפסיקים לעבוד. אליך? כן, אליי בדרך כלל מגיעים אחרי שהכדורים מפסיקים לעבוד. אחרי שגילית שהפסיכיאטר, הוא צריך ללכת לפסיכיאטר, שהפסיכולוג צריך ללכת לפסיכולוג, שהכדורים לא עובדים, אז אתה בא אליי. ואז אני פותח את הבעיה. כאז אתה באמת רוצה. הנושא הוא שכדורים זה לא עוזר העניין. אז מה את רוצה? את רוצה ללכות עם כדורים? תפתחי זוגיות עם כדורים, והנה, יפתרו לך, הם הביטחון. היא, הביטחון שלך, הביטחון שלך, תראי, הביטחון שלך להתמודד עם פחדים, זה הכדורים שיש לך בכיס. יהיה לך בא, קחי כדור, יגרום לך להרגיש צור. את לא, אני לא רוצה כדורים. ברור, זה לא עוזר, זה לא מה, זה גם לא נותן לך שקט נפשי אמיתי, זה נותן לך באמת להיות רגוע, זה מטשטש אותך, מסמם אותך, ואז אתה לא יודע איך קוראים לך, וזהו, אבל זה לא באמת, אתה לא באמת יושם בלילה בשקט כמו תינוק, אין דבר כזה. אוקיי, אז בואי נמשיך לחקור את הפחד. בואי נפרט אותו, בואי נפרק אותו. כן, מה זה אומר? את תיאר תיאור, את אמרת, אני מפחדת ש... זה אומר שאני יכולה להיות פלוטית באנשים אחרים, ואני לא יכולה לסמוך על עצמי שאני יכולה... בואי נעצור, בואי תראו. אני צריכה לסמוך על רצונם הטוב של אנשים אחרים שיעזרו לי. בואו תראו את הטריק שנייה. אני תמיד שיש איזה משהו, אני ממקד אותו לדבר אחד. בואי נגיד ניקח את הפחד שלך, נגיד כי איך התחלנו? התחלנו ברצון לזוגיות, מיקדנו אותו בביטחון. את הביטחון מיקדנו בפחד. את הפחד מיקדנו בפחד בלאבד שליטה. עכשיו בואי ניקח את הפחד בלאבד שליטה,
ותגידי לי, מה, מה הדבר המפחיד ביותר בלאבד שליטה בלייך? מהו שיא העיבוד שליטה? נשכח כמו פגר, את מבינה מה אני שואל? אני מנסה להגיע לשיא של הפחד, אני רוצה שנמצא את שיא הפחד, ניתן לו בראש ונפרק את הכל. אז מה שיא הפחד? אה? נשכח, כן. זה המסוגל עליך. מה שקרה לה בשביל עכשיו, לפני שהוא נפטר, זה בעיניי שיא הפחד. אוקיי. הוא הכי פחד מזה, זה הכי מפחיד. ובסוף זה קרה לו. קרה לו. והיה לו זוגיות, כעובדה שאת נמצאת פה. נכון? והיה לו זוגיות, כעובדה שאת נמצאת בו. מה זאת אומרת? הייתה לו זוגיות, כעובדה שאת פה, לאבא שלך. אה, הייתה לו זוגיות. כעובדה שאת פה. הייתה לו זוגיות, זה ממש להגרת חדום. זה מה שאני אומר לך. ממש להגרת. זה בדיוק מה שאני אומר. ואם בדיוק ברגע האמת שתצטרכי שיעזרו לך באותו רגע יזרקו אותך, מה תעשייה אז? אני אומר לך, בואי נתמודד עם הפחד בשורשו. אז בואי נחשוב בהיגיון, אוקיי. אז את מפחדת לשכב על מיטה ושאת גוססת ו... בואי תקשיבי. אל תפחדי מהפחד. תשימי פה את הדבר, תחשבי על הדבר הכי מפחיד בעולם, שאת תרעדי מפחד רק לחשוב עליו. מהו? מה זה הדבר? אני מפחדת, תתני את התיאור. מה את מפחדת? שמה יקרה? אני פוחדת כאילו לאבד את האני שלי, את הדר. את מה? אוקיי. את הדר. בלי שמות. אוקיי. בסדר, אוקיי. את האני העצמי שלי, אוקיי. מה זה אומר? לא. בסדר גמור, אבל מה זה קשור ללשכב על המיטה? זה גם יכול לקרות לך גם באמצע טיול בהודו. זה גם יכול לקרות לך גם באמצע יום עבודה, את פתאום יכולה לאבד את השפיות שלך. שלא יהיה לי את עצמי. איבוד הכרה. לא. זהות עצמי, לא. לא, אל תגידי, כי היא אמרה. לא, מה זה קשור ללשכב המיטה? את אמרת קודם על תלות. את לא דיברת על איבוד זהות. אין לי בעיה שאני מקד, אני רוצה שנהיה ממוקדים. מה הפחד? הפחד ממה? מלשכב על המיטה? הפחד מלאבד הזהות? מה קשור ללשכב על המיטה ללאבד הזהות? את יכולה גם ללכת ברחוב לחטוף מכה בראש ללאבד הזהות. מה זה קשור ללשכב על המיטה? עם סוגיות ולחטוף מכה בראש, מהו שאם באמצע השינה, את יודעת שהיה מישהו שרצה לך לשרוא באמצע השינה בטעות? בטעות? כן. קם באמצע השינה, באמצע החלום, הוא לא שם לב כי הוא עושה פעולה בתוך הדרך החלום, וירה בו משהו כזה. בארצות הברית, כן היה. ואת עוד ישנה עם מישהו ואת מרגישה בטוחה. ואז התברר שיש לו את המחלה הזאת, ואז פטרו אותו או משהו כזה, כי אולי היה לו שפיות זמנית או משהו כזה. זה לא כזה רחוק, זוג הורים של חברה, עכשיו, לפני חודש. התעוררו בלילה, הם מבוגרים, סובלים מכל מיני, זה חנק אותו, היא כמעט התגלה לתוכן. אמיתי. אוקיי, אז זאת אומרת שגם שמישהו ישן לידך, את לא יכולה בטוחה שהוא לא יפגע. אני לא רוצה סופי. אה? אני לא רוצה סופי. לא, את צריכה לפתור את הפחד, מה אכפת לנו מהזוגיות? בואי ננסה להבין, רגע, בואי נתקדם, לגבי הפחד. בואי נתקדם. לגבי הפ אני אגיד לך גם מה השאלה הבאה שאני הולך לשאול. אני הולך לשאול אותך ולמה את מפחדת שזה יקרה. אבל בואי נגיד מה את מפחדת שיקרה. אני מפחדת שיקרה מה? את יודעת מה התשובה? ככה זה אני לא באמת פוחדת. אני לא באמת פוחדת מזה. אני לא באמת פוחדת מזה ואני כל החיים שלי מריצה סביב זה. לא, אבל בואי נתקדם, אל תקפצי לי. טוב. רגע, לא, כי יש פה, אתם כולם לא פוחדים מזה? מישהו מוכן לייצג אותה? אני, כאילו, זה לא הפחד המרכזי, אם אני יכולה לה? לא, אין לי בעיה שאחר כך נעשה איתך את הסבב לסיפור שלך. כן, אבל אני יכולה כאילו להתחבר לפחד שלה על זה. אוקיי. היא טוענת שהיא כבר לא מפחדת. לא, אני יודעת שאם אני באמת אשאל פנימה, אם אני באמת פוחדת להשתר ולהיות חסרת עונים ושצטו את הפנפי, לא. אני אגיד לך למה לא? רגע, ולמה את מפחדת? כי זה מאוד רע, ולמה זה רע? לא יודעת, אז זה לא רע, ולא מפחדת. זהו, וזה נגמר הדיון. אם תצליחי לברר מה האמת, תביני שזה אחד, תשימי לב מה עשינו. כאילו, פנימי, הגענו לשיא הפחד, אומר, רגע, אבל למה אני כל כך מפחדת מזה? כי זה רע, כי זה אסון, כי זה... רגע, ולמה זה כל כך רע? זה באמת כל כך רע? לא, זה בכלל אחד, מה זה שונה? וואלה, אז אם זה אחד, זה רע, אבל פתרנו את כל הבעיה.
ואז כל המחסומים נופלים. היא אמרה, שהיא אמרה שכשהיא מסתכלת פנימה, היא מבינה שזה לא משנה. זה אני כן, אבל למה אחד? מה פירוש המושג לא משנה? מה זה לא משנה? מה זה משנה? שניים. זה לא משנה, זה לא שונה. זה אחד. זאת אומרת, זה לא שונה אם אני ישנה בבית מלון, או ישנה באיזה חדר אשפה זרוק וגוססת. זה. אז. זה אחד. אחדות. וואלה, אז אין בעיה. זאת אומרת, באחדות נפתר לך בעיה. האחדות נותן את הנוקאוט. ואיך תגיע לאחדות? מה יגרום לך לחוות את זה? ככל שתהיה יותר אמיתית עם עצמך. אם במקום להגיד אני מחפשת זוגיות, תגידי, אני מחפשת להתמודד עם הפחד מאיבוד שליטה, ותהיה מספיק אמיתית עם עצמך, מה אני באמת מפחדת, מה בדיוק, אז תחווי חוסר פחד, ואז ממילא תשתחררי מכל הרצונות. ואז, מתוך מקום בטוח בעצמך, תוכלי את לספק למישהו זוגיות טובה, כי את תוכלי לתמוך בו ולעזור לו בפחדים שלו. הבנת את הסיפור? לא, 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 שנייה, היה לה התנוצצות, רגע, שנייה, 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 לזוגיות יש הרבה סיבות. שנייה, שנייה, לזוגיות יש הרבה סיבות. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. קודם כל, לזוגיות יש הרבה סיבות. גם אם פתרנו את הפחד, אז לא פתרנו את הבדידות. אז לא פתרנו את הערכה העצמית, לא פתרנו בעיות אחרות. בסדר, זה לא שפתרנו את הכל. אבל גם אם היא רוצה זוגיות, זה לא מונע, זה לא מונע מתוך הפחד, כי הפחד כבר היא נטרלה אותו. אוקיי, את מגיעה במקום אחר. את יודעת איזה כיף זה לצאת לזוגיות? עם מישהו או מישהי שאין לה פחד, זה משהו אחר בכלל. במקום לצאת עם אדם פחדן, חסר הערכה עצמית, שצריך לפרגנו לו, אומלל, מסכן, מדוכדך, בן אדם משלם. משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. וזה גם לא עובד, וזה גם לא עובד בתכלס, זה גם לא עובד. זה עובד, רק יצר תלות, כזה נצר תלות. כן, זה נקרא שזה לא עובד. צריך להיות שלם. על ידי מה שעשינו עכשיו, שאתה מברר מה אני באמת רוצה ולמה אני באמת רוצה. טוב, איתך סיימנו? עכשיו איתך. מה הדבר שהוא יותר מכל גורם לך לרצות זוגיות? מה הדבר? כאילו, קחי את כל הדברים שזוגיות נותנת, מה הדבר? אני מפחדת להיות לבד. שמת לב מה אמרת? אני? מפחדת? בסופו של דבר זה גם פחד. שמת לב? כן, ברור, זה פחד. בסדר גמור. בסדר גמור. אני מפחדת למצוא את עצמי בגיל, לא יודעת מה, 70, לבד, בבית. ואם תהיי בזוגיות והבן זוג שלך ימות בגיל 60, מה תעשי בגיל 70? יהיה לי ילדים גם. אוקיי. ואם הם יחליטו שהם נוסעים לזה חור, מה אז תעשי? אז תהיה לבד בבית אבות. נכון, יכול להיות. כן, ורגע, שנייה, שנייה, רגע, שנייה, שנייה. ואם לא יהיה לך ילדים, אז בגיל 70 יפותי, גם לבד בבית אבות. אז מה זה שונה? רוב האנשים הזקנים בגיל 70 לבד בבית אבות. עכשיו, לא בגיל 70. בסופו של דבר אתה מגיע לגיל שמזה מישהו תומך בך. ככה או ככה או ככה, אז לא בבית אבות. את מישהו אחר. זה באמת משנה. אם תקחי את כל הכסף שאת הולכת להשקיע בילדים, ככה או ככה או ככה, אז לא בבית אבות, את מישהו אחר, זה באמת משנה. אם תקחי את כל הכסף שאת הולכת להשקיע בילדים שלך ותשימי אותו בבנק בחיסכון, כאילו כל יום את אותו כמות כסף, תשימי אותו בחיסכון, תאמין לי שתחי יותר טוב מכל הזקנים, מכל הזקנים. כי כל שקל שאת משקיעה בילד, תשימי אותו בפקם, שכשתהיי זקנה, תשתמשי בו לעצמך. תחי הרבה יותר טוב מה שנדמה לך. אז כאילו מתעורר לי עכשיו עוד פחד חדש, שהפחד מ... רגע, חכי, אבל סגרנו את הפחד מהבדידות, לא, בואי נפרק אותו, אל תפחדי. אבל אני רוצה, בואי נתמקד. אוקיי, יש לנו פחד מבדידות, רוצה שנלך עליו או שנעבור לפחד אחר? בואי נדבר על הפחד מבדידות, כי בתכלס מה הפתרון לפחד מבדידות? בואי נפרד, מה זה פחד מבדידות? תסבירי. כמו שהיא אמרה ביטחון, תסבירי, מה זה נקרא בדידות? מה זה אומר? אני מפחד עם הבודדה. רקנות. זה לא בדידות. זה חוסר משמעות, חוסר תכלית, חוסר שמחה. זה לא קשור לבדידות. תחושת בדידות, זה תחושה... אני יודע שקוראים לזה בדידות. הילד הקטן, כואב לו הרגל, אומר כואב לי הראש. כואב לו הראש, אומר כואב לי האוזן. לא, לא, אנחנו לא שם, אנחנו רוצים להתבגר. במקום להגיד בדידות, תגיד אני מרגיש חוסר משמעות. זה בגר. אוקיי, כאילו, אתה יודעת, קוראים לזה בדידות. לא, לא, קוראים לזה זוגיות. לא, לא, אתה לא מחפש את הזוגיות, אתה מחפש משהו אחר. אתה לא מחפ... אין לך בדידות, יש לך בעד חוסר משמעות בכלל.
אז תסבירי לי מה זה אומר, מה באמת את, מה הפחד, מה העניין של הבדידות? את מפחדת להגיע למצב שבו תרגישי בודדה, גלמודה. את יודעת מה זה אומר? למה את מפחדת מזה? אני מבין כעודה למה, למה מפחדת מזה? מאוד פשוט. את מפחדת להרגיש רע. לבדידות יגרום לך להרגיש רע. עכשיו השאלה היא, זה למה בדידות יגרום לך להרגיש רע? מה אנחנו מחפשים? את מפחדת להרגיש רע. מה זה פחד? מפחד להרגיש רע. זאת אומרת שאם אני אהיה בודדה וגלמודה ומסכנה, אני ארגיש רע. זאת אומרת שאני מפחדת להרגיש בודדה, לא בשביל, לא אכפת לי שאני בודדה. אכפת לי שהבודדה גורם לי להרגיש רע. זאת אומרת שאם אני אצליח להגיע למצב שגם בודדה לא יגרום לי להרגיש רע, אז התפטרתי מהפחד מהבודדה. זאת אומרת שאם אני אגלה למה בודדה גורמת לי להרגיש רע, ואני אתמודד עם הפחד הזה בשורשו, ייפטר מהפחד, אז לא יהיה לי פחד להיות בודדה. ואז אני לא אצטרך כמו פסיכית לרדוף אחרי מישהו שיציל אותי מהבדידות שלי. אני אוכל לרדוף, סתם, בשביל הכיף. אתה יכול לאכול קצפת בשביל הכיף. אתה לא חייב, אתה לא אוכל קצפת כדי לסבוע. אתה אוכל קצפת בשביל הכיף. אתה אוכל זוגו בשביל הכיף. כל הרבה דברים בשביל הכיף, אבל אתה לא תלוי בזה. אז בואי נבין למה, זאת אומרת, זה לגבי כל הפחדים. למה הבדידות תגרום לי להרגיש רע? כמו שעשיתי לך, למה אם אני אשכב על המיטה הזה אני אגרום לי להרגיש רע? למה? אבל אני אעשה, למה הבדידות תגרום לך להרגיש רע? מה זאת אומרת ריקנות? רגע, תסבירי לי, מה זה נקרא ריקנות? מה? תני, מה זה בכלל בדידות? תחליט... חוסר מישהו להריץ איתו בדיחות? לא. אני שואל. כאילו זה ריק. אוקיי. ריק כזה ש... מרגישה חיים חסרי משמעות. כן. הבנתי, אם יש לך מלא חברים וילדים, החיים שלך יש להם משמעות. ושנינו יודעים שזה לא נכון. כי אתה יכול להיות עם הילדים, עם הכסף, עם כולם, ולהרגיש ריק... בעולם שלי יהיה מלא, אז אני לא... אני אהיה מלאה בעצמי. כן, אבל אני אומר גם הפוך. אתה יכול להיות עם הילדים, עם הכסף, עם העבודה, עם הכל, ולהרגיש ריק, בודד, חסר משמעות, חסר תכלית, והכי אומלל בחיים. אין לזה שום קשר למה שקורה מחוץ לך, למה שקורה בתוכך. אנחנו מסכימים על זה? אז בואי תנסי לגלות מה העניין. ואת יודעת, עכשיו את יודעת ממה זה נובע? מכך שאת לא באמת ברור לך מה התכלית של החיים. אם היה ברור לך מה התכלית של החיים, לא היה לך את התחושת הריקנות. הריקנות היא בעצם ביטוי של חוסר תכליתיות. אני לא מבין, מה התכלית בכלל שאני חי? למה אני חי, נכון? זאת אומרת שהריקנות נובעת מכך, שאתה לא יודע למה אתה חי. זאת אומרת, שאם תצליחי לגלות למה את חיה, אולי יכול להיות שתגלי למה, שבנם יחקור למה הוא חי, והוא יגיע למסקנה שהוא חי כדי למות. אז ברגע שתרגיש בודד, תראה לעצמך בראש שסגרנו את הסיפור. אם זה התכלית של החיים. לדוגמה, אוקיי? השאלה מה תכלית החיים? אולי תכלית החיים זה בכלל לישון. אולי. מה שתהיה בודד, לך לישון. אז תרגיש שאתה מלא בתכלית, כדי ישן. לא, לא, אבל אני רוצה שתביני למה הבדידות היא בעצם ביטוי ריקנות. ריקנות זה חוסר תכלית. חוסר תכלית נובע מכך שאתה לא מבין מה התכלית. ולכן מה אמרתי קודם? שמה צריך להבין אחת ולתמיד? מה התכלית כאן? למה אתה מרגיש בודד? כי אתה לא מבין מה התכלית. למה אני חי לזזל? מה הסיבה? מה העניין? מה רוצים ממני? מה עשו? לקחו מישהו, הכניסו אותו לתוך גוף, צריך לאכול כל כמה שעות. זה, תראי לעצמך שאת קונה רכב, שכל כמה שעות את צריכה למלא לו דלק. שהוא יושן רע לו, בחלומות שלו רע לו, במשך היום רע לו, עובד 24 שעות ביממה, לא מרוויח את מה שהוא רוצה, רוצה מה שאין לו, מה... אחרי שכבר יש לו, הוא לא מרוצה מזה. למה? מה רוצים ממני? מה התכלית פה? אתה ברור שכשאתה כל כך מבולבל, אתה מנסה להיחס בקש. אתה אומר, בוא ניקח איזה אומלל אחר שהוא יגרום לי להרגיש טוב. אבל זה לא נכון, אבל זה לא עובד. זה לגמרי ככה. אני יודע שזה ככה. אתה מחפש אומללים אחרים, אז כולם, בוא נעשה כאילו כיף לנו. כשאני אמרתי לך, תנסי להרגיש טוב בלי זוגיות, אמרת, אני לא רוצה לשקר, אבל מה עושים בתוך זוגיות? משקרים. בוא נצא לאיזה לבלות, ואז נשקר שטוב לנו. מה טוב לנו? מה טוב לנו? לא, כי באמת באופן רגעי, כן טוב לך. כי שיקרת את עצמך באופן רגעי, נכון. אבל טוב לך באמת, אתה באמת חווה שלמות, מלאות, מוחלטות, אתה באמת מבין מה תכלית חייך, אתה באמת חווה מילוי של תכלית חייך. לא, אז זה נקרא שקר. מה אמרתי קודם? שבעיניי, כמו שבלי זוגיות זה שקר, אז בעיניי גם אם זוגיות זה שקר.
כי השורש הוא אחר, אתה אמור פעם אחת להבין מה קורה כאן. פעם אחת. אז בואי נמשיך את סיפור הבדידות. מה הבנת לגבי הנושא של הפחד בבדידות? את בעצם מפחדת לחוות חיים חסרי תכלית. את מפחדת שיהיה לך רע ושלא יהיה לך בשביל מה. כי כל מה שיש זוגיות ורע לי, לפחות זה בשביל משהו. רע לי בשביל הילדים, לפחות אני עובד בשביל הילדים. אבל אם אין ילדים, בשביל מה אני עובד? למרות שזה לא נכון, כי יש לך, כי גם אם יש לך כסף ויש לך ילדים, אתה גם עובד. גם כשיש לך כסף אתה עובד, וגם ביל גייטס לא עובד, גם עובד. זאת אומרת, זה לא נכון שאתה עובד בשביל הילדים. אתה עובד כי אתה מטומטם, זה לא חשוב בכלל. כמה אנשים הפסיקו לעבוד אחרי שיש להם מספיק כסף? יש מלא אנשים שיש כסף להם ולילדים, לילדים ולילדים, והם עובדים. זאת אומרת, אתה לא עובד בשביל הילדים. כמה אנשים שזכו בלוטו הפסיקו לעבוד? עובדים. אתה עובד כי אתה טיפש. אז אתה לא עובד בשביל הילדים, אתה עובד כי אתה נהנה. עכשיו אני אספר לכם סיפור. סיפור. מרבי נחמן, רבי נחמן מספר סיפור שהייתה עיר אחת, שהיה בה שני אנשים עשירים. אחד ממש קמצן רע מנובל, ואחד ממש איש חסדים, ההפך. קיצור, יום אחד בא מישהו לעיר, היה מאוד רעב. אמר, טוב, נכנס לבית, במקרה נפל על הבית של הרשע, של העשיר הקמצן. אמר לו, תעשה לי טובה, אני רעב, מת מרעב, רוצה לאכול. אמר לו, תקשיב, פה אין ארוחות חינם. אתה רוצה לאכול? יש פה בחצר עצים, תתחיל לכתוב אותם, תעבוד פה, תבוא בסוף העבודה, ניתן לך אוכל. בקיצור, הלך, עבד, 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 הזיע, התאמץ, הוא מקלל. הוא אומר, למה? הוא כאילו בלב שלו אומר, איזה חיים דפוקים, למה אני צריך כל כך לעבוד בשביל לאכול? סיים את העבודה, הולך להוא, אומר לו, טוב, סיימתי, עכשיו תן לי אוכל. הוא אומר, אין בעיה, לך לדלת ממול ויתנו לך אוכל. למי שלח אותו? להשאיר בכלל. אז הוא עכשיו, הוא בא אליו, אומר לו, טוב, תקשיב, שלחו אותי לפה, אמרו לי שפה יתנו לי אוכל. הוא אומר, בוא, שב לאכול. עכשיו, אז תוך כדי האוכל, הוא כזה אומר, כמה התאמצתי בשביל הארוחה הזאת? כמה התאמצתי בשביל הארוחה? אז העשיר, הנדבן, אומר לו, למה אתה אומר שהתאמצת? מה התאמצת כל כך? כי העשיר אמר, רגע, אבל הוא בכלל אוכל לחשבוני, מה התאמץ? הוא אומר, אל תשאל, באתי ועבדתי וזה וזה וזה. אז אמרו לו, תקשיב, עבדת בחינם ואתה אוכל בחינם. אז רבי נחמן אמר, אתה עובד כי יש לך אבונות. ואתה חל חשבונו של אלוהים, זה לא קשור דבר לדבר. אתה, יש לך מה שאתה צריך, כי אלוהים עכשיו רוצה שלך מה שאתה צריך, ואתה עובד. כי יש לך עבירות, אתה צריך לחפר עליהם, אז אתה עובד, בזה אתה פחת תאכל לחם. מה זה אומר פרקטית? הכוונה היא כזאת. הטוב שלך בחיים לא תלוי בעבודה, אני אחדד את הדבר. אתה סובל בחיים בגלל האבונות שלך. אתה עובד ואתה מתאמץ, כי אתה לא מבין מה התכלית של החיים. אם היית מבין מה התכלית של החיים, היית נהנה מכל רגע בחיים. היית נהנה מהבדידות, רגע אחד. היית נהנה מהבדידות. והיית נהנה מזה שאתה חולה, והיית נהנה מזה שאתה מפחד שיפטרו אותך, והיית נהנה מהכל. כי אתה לא מבין מה התכלית, מה המטרה שמפטרים אותי, למה אני חי. השאלה למה מפטרים אותי היא בעצם השאלה למה אני חי. זה תמיד בסוף מגיע ללמה אני חי, למה העולם קיים בכלל. אז לכן אתה שאתה יודע, מה שיש לך זה כי אלוהים רוצה. וזה שאתה כל כך רע לך ואתה עובד זה בגלל שיש לך אבונות. כי אם לא היה לך אבונות לא היית עובד. מה זאת אומרת לא היית עובד? היית עובד. בפועל אתה צריך לעבוד, לאכול זה גם לאכול זה נקרא לעבוד. הכוונה היא לא היית חווה את העבודה. לא היית כל כך חווה שדופקים אותך, היית... אז לכן אתה שאתה יודע, מה שיש לך זה כי אלוהים רוצה. וזה שאתה כל כך רע לך ואתה עובד זה בגלל שיש לך אבונות. כי אם לא היה לך אבונות לא היית עובד. מה זאת אומרת לא היית עובד? היית עובד. בפועל אתה צריך לעבוד, לאכול זה גם לאכול זה נקרא לעבוד. הכוונה היא לא היית חווה את העבודה. לא היית כל כך חווה שדופקים אותך, היית נהנה מהכל תמיד. מה הבנו לגבי עניין הזוגיות? או שאתם רוצים שנעבור נושא? הבנו את הפואנטה של העניין? מה הובן? אתה צריך לאהוב את עצמך. אתה לא צריך לאהוב את עצמך. כן, זה, אוקיי. כמטרה, אתה צריך לרצות. להבין למה אתה רוצה זוגיות. אוקיי. מה הסיבה? לחקור את זה עד הסוף. מה זה אומר עד הסוף? עד שלא יהיה שאלה מה זה עד הסוף. אוקיי. להבין שזה... לא אמיתי, אלא מה שאמיתי זה הרגשה שאתה רוצה לחוות. אוקיי. להיות אמיתי בסך הכל. להיות מלא בעצמך. לא, זה כבר תוצאה שהיא תבוא לך אחרי שתבין פעם אחת מה קורה כאן. תראו, יש רק שתי אפשרויות, בלבד. או שבן אדם יכול
להיות מאושר מבפנים בלי להיות תלוי בשום דבר או שלא? האם אנחנו מסכימים על זה? אפשר ללמוד לאור? רגע, אני שאלתי אם יש רק, אמרתי אם יש רק שיש שתי אפשרויות, האם זה נכון שיש רק שתי אפשרויות? או שאתה יכול, או שאתה לא יכול, לא. יש רק שתי אפשרויות, או שאתה יכול לחוות שלמות בלי להיות תלוי בשום דבר, או שאתה לא יכול. או שאתה חייב להיות כפוף לסיבות או שלא. נכון? עכשיו, איך נדע אם כן או לא? יש רק דרך אחת, נבדוק. איך נבדוק? על ידי שנבדוק את המנגנון. בן אדם צריך לחקור את המנגנון הרגשי. אם תבין את המנגנון הרגשי בשלמות, תוכל לקבל תשובה חד משמעית וחותכת, האם אפשר לחוות שלמות בלי להיות תלוי בסיבות כן או לא. וכל זמן שלא ברור לך המנגנון הרגשי של עצמך בשלמות, אתה לא תוכל אף פעם להגיע למוחלטות האם אני יכול להרגיש טוב בשלמות בלי סיבות כן או לא. נכון או לא נכון? עד שלא תביני איך עובד המנגנון הרגשי שלך באופן מוחלט. אז משהו חדש, לא בא לך, רוצה שאני... אם הייתי אומר את הקודם, אבל חבר, עוד יותר טוב. אתה לא מסכם עכשיו, אתה הוסף. ברור שאני מוסיף, כן. רגע, לפני כן, האם זה נכון או לא נכון? האם זה נכון שאין שום דרך להגיע להבנה מוחלטת? אנחנו רוצים, בן אדם רוצה להרגיש טוב ושלמות. מסכימים? הטוב ביותר זה להיות מסוגל להרגיש טוב בשלמות בלי להיות תלוי בשום דבר. נכון? אתה יכול להיות שתי אפשרויות, או שאתה יכול או שאתה לא יכול. נכון? עכשיו, הדרך היחידה לדעת אם אתה יכול או לא, זה להשתבין פעם אחת איך עובד המנגנון הרגשי שלך. אם תצליח להבין איך הוא עובד באופן מוחלט, אז תוכל מכך להסיק האם המנגנון הזה מאפשר להרגיש טוב בשלמות בלי להיות תלוי בסיבות או לא. ועד שלא תבין בשלמות, אתה תמיד תהיה רגע, אפשר או אי אפשר, אפשר או אי אפשר. נכון? מה הובן? תסבירו לי, מה אמרתי? כדי להגיע פעם אחת ולתמיד לשלמות, איך להגיע לשם, כדי לא להיות תלוי בדבר, כי כל עוד אתה תלוי בדבר אתה סובל. כן. אז בעצם זה להבין חד וחלק איך המנגנון עובד. שזה אומר... לשם כך קודם כל אתה צריך לדעת האם אפשר בכלל להגיע לזה. אנחנו עוד לא איך. קודם כל אפשר, אני לא אומר שאפשר, אני אומר תבדוק. קודם כל תבדוק האם אפשר. אני הולך שלב שלב, אל תמיד, תבדוק. תגיד, אני עכשיו קם בבוקר רוצה אחת ולתמיד להבין, האם אני חייב להיות מאושר עם סיבות או שאפשר מאושר בלי סיבות? אוקיי. תציב שאלה, פתח את הנושא לדיון. עכשיו, אוקיי, תמשיכי. ואיך נוכל לתת תשובה חד משמעית? האם אפשר להיות מאושר בלי סיבות כן או לא? בן אדם, לבדוק עד הסוף איך המערכת שלו עובדת, את ה... ייקח רגש אחד של עצמו לדוגמה. לא, זה כבר איך לבדוק את המערכת הרגשית. אבל מה צריך לבדוק? איך כל המערכת בכלל עובדת בעולם הזה? מה קורה פה? איך עובד המנגנון הרגשי? אם אני מנהלת אותי, אם אני מנהלת את עצמי, אם אני יכולה להחליט. זה לא שאתה עושה את הפסיכולוג, לא? נכון, גם, נכון, גם. חלק. גם, נכון. אבל אתה צריך 10,000 שנות פסיכולוג לשבת איתו כדי להבין את זה, וגם זה לא יעזור לך. הוא מנסה למה. למה? כי גם הפסיכולוג עוד לא הבין את עצמו. איך הוא יעזור לך אם הוא לא הבין את עצמו? הפסיכולוג הטוב ביותר בעולם זה האדם עצמו. כאשר הכי טוב שהוא יעזר במישהו שמבין את עצמו, או מישהו שאתה חושב שמבין את עצמו. כי אתה לא באמת יודע אם הוא מבין את עצמו, עד שאתה לא מבין את עצמך, אתה לא מבין שום דבר. אז אתה יכול להגיד, אני נראה לי שהוא מבין את עצמו. בסדר, בוא ננסה לשמוע ממנו עצה. אבל בתכלס, בן אדם צריך לנסות להבין את עצמו. התשובות נמצאות בתוכך. אם תשבי בחדר סגור ותשאלי את עצמך את כל השאלות, בסוף תקבלי תשובות. רבי נחמן אומר, בן אדם שייכנס לחדר סגור ויושב לבד, יכול להיות שהוא ישתגע. אבל אם הוא יחזיק שם מעמד, בסוף הוא יהפוך להיות נורמלי. אמיתי. כי זה יבוא מתוכו. כי אם אתה בן אדם לבד, כי אם בן אדם יושב לבד, אז מה קורה לו? אז הוא מרגיש בדידות, מרגיש ריקנות. אז מה הוא עושה? הוא רץ לחבר'ה, מחפש זוגיות, מחפש חברים. נכון או לא? אבל זה לא הפתרון האמיתי. כי הוא מרגיש שהוא עומד להשתגע, עומד להשתגע. בין הקירות, עומד להשתגע. זאת אומרת, אני צריך מישהו שיעסיק אותי, מישהו שיבדר אותי, מישהו שישעשע אותי. אבל אם הוא אומר, לא, אני עכשיו רוצה שזה יבוא מתוכי, אני רוצה שזה יבוא מתוכי. וזה מפחיד, זה מלחיץ. זאת אומרת, אני בכל מקרה רוצה שזה יבוא מתוכי, כי אם לא, אין משמעות לחיים שלי. שזה אומר שהוא באמת רוצה את זה.
ואנחנו אומרים, אם תחזיק מעמד, אתה תעבור שבעה מדורי גיהנום לפניכם, כן? אתה תעבור קושי אינסופי. המוח שלך יתחרפן, מלחמת גוג ומגוג תהיה לך בתוך הראש. אבל אם תחזיק מעמד, אתה תנצח את המלחמה, ואז זה יבוא מתוכך. עד שיפול, כי בסופו של דבר, זה תלוי בך. בסופו של דבר, זה תלוי במה שקורה פה. זה נכון שכשיש סביבך אנשים, פה קורה משהו, אבל תבין את המנגנון. למה כשהם רוקדים לידי, כיף לי יותר? אם תצליח להבין את זה, תצליח לעשות את אותו דבר גם בלי שהם רוקדים לידך. אני אעשה... יש? טוב, מה הובן? מה הובן ומה אתם רוצים להבין עוד? לא, אני חושבת את ההורד. אה? נראה לך שאני מדבר לעצמי, דבר שתבין, איך אני שואל מה הובן? לא, אבל זה נורא כשמסביר את זה. אה? אז תגידי מה לא הובן, תגידי מה לא הובן, אני אסביר. מה? עוד פעם, עוד פעם? להיות באמת שלך, לשלם עם עצמך, שזה בא, שצריך לבוא מתוכך, גם אם זה דרך סבל, הסבל הוא, הסבל הוא... כדי שזה יצא מתוכך. הסבל הוא כדי שאתה פשוט מאתגר את עצמך. אתה אומר, אני חייב לגלות מה גורם לי להרגיש טוב. כן, ויכול להיות שזה יבוא גם דרך סבל. אתה חייב להיות מוכן. מוכן לגרוע מכל, אחרת אתה לא באמת רוצה. איך יודעים אם אתה באמת רוצה, האם אתה מוכן לסבול למען זה? נכון? מה זה, זוגיות, מה זה גורם לזוגיות להיות טובה? כשאתה מוכן לסבול למען מישהו, אתה אוהב אותו יותר. איך נדע אם אתה אוהב אותו או לא, אם קשה לך? זה שמישהו נותן לך רכב או בית מתנה, לא אומר שהוא אוהב אותך. אבל אם הוא ממש עייף, ממש חולה, והוא עוזר לך, הוא אוהב אותך. נכון? אוקיי, נסכם? מה הבנו? סיכום. בשורה התחתונה, מה הבנו? בשורה התחתונה, אני אסכם לכם את מה שכתוב פה. מה שרבי נחמן בעצם אומר, כדי שבסופו של דבר נקשר את זה להתחלה, רבי נחמן אומר שהקדושה היא הנקודה הפנימית. בסביבה יש הרבה קליפות, הרבה מניעות, הרבה רצונות לא ברורים, הרבה פחדים, הרבה ספקות, הרבה שאלות. והדגש של כל הדבר הזה, רבי נחמן אומר, אך איך יזכה לזה? העיקר שהכל תלוי בו, שהכל תלוי בו הוא אמת. ללך בדרך אמת לפי מדרגתו. רבי נחמן אומר, תלך לפי האמת שלך. עד שבסוף תגיע לאמת האמיתית. כי חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. ואז רבי נחמן אומר, וכיוון שהשם אור לא יוכל למצוא פתחים הרבה לצאת מהחושך והגלות הוא סגור, שאם תהיה אמיתי, אתה פתאום תגלה שיש מלא דרכים להיות מאושר. מלא שיטות לא להרגיש בדידות, מלא דרכים, מלא, אין סוף שיטות. ורבי נחמן פה אומר, מה הוא כותב? והוא אומר, ויש בזה כמה מדרגות, ומי שזוכה לבחינת אמת האמיתי, יש הרבה אמת, ואני אומר, אני אמיתי, אבל הוא לא אמיתי באמת. הוא אומר, אם אתה זוכה לאמת האמיתי, אז השם מאיר לך ואתה עצמך הופך להיות אור. וכו' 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 וכו'. מה הוא כותב פה? הוא כותב, ועיקר הכוונה שכאשר הוא משוקע בתכלית התגברות החושך והקליפה, בינם שממש רע לו, ממש קשה לו, ממש... עכשיו, לאו דווקא ממש רע לך, הכוונה כשאתה מתמודד עם הדבר שממש קשה לך. זה מה שצריך להיות לך ממש קשה. הכוונה, כאשר אתה מתמודד עם הדבר שממש קשה לך להתמודד איתו, והוא כלוא ומסוגר בתוך החושך ומסבב אותך, ואין לו שום פתח ותקנה ותחבולה לצאת מתוך החושך, מה יעשה? עיקר הצעתו שימשיך את עצמו לאמת. ויביט על האמת לאמיתו, ויבקש רק האמת האמיתי, וכנגד זה אין שום חושך וסיבוב שיחשיך לו, כי האמת השם יתברך בעצמו. והעיקר, רבי נחמן פה אומר אמת, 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 רבי נחמן פה איפשהו אחר כך הוא מבין, אני רק רוצה להראות לכם את הציטוט, רבי נחמן פה אחר כך מסביר גם איך זה גם קשור לזיווגים, לאהבה, בכל מקרה פה, אני לא רואה פה את הסבת הלשון, אבל רבי נחמן אומר, צריך שיהיה אמת, אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופי. חייב את אמת מוחלט. ואם תהיה אמת מוחלט, סיימת את המשחק.